ברוכים הבאים לזמן כנסת, כאן ממשכן הכנסת בירושלים, תודה שהצטרפתם אלינו. היום איתנו יונתן דובוב, שלום יונתן. אהלן אהלן, כיף להיות פה. בסדר, דעת, כל עוד שאנחנו לא חולי קורונה, אנחנו מסתדרים בינתיים. מה, משהו מעניין בכנסת? חוק קורונה עבר הלילה? אמנם חוק הקורונה עבר הלילה וזה משהו שמאוד מרגש, ואני חושב שהגיע הזמן שהכנסת, תתן הממשלה לטפל בזה בצורה יותר חופשית בקורונה, אנחנו בגל שני לא קל, את יכולה לראות את העלייה האקספוננציאלית הזאת ברמת החולים. נקווה מאוד שהממשלה תדע לטפל בזה, ושלא נצטרך להחזיר את זה לטיפול הכנסת או גורמים אחרים. טוב, אז באמת אנחנו נעסוק היום כמובן במשבר הקורונה, תוכנית כלכלית שהציג חבר הכנסת ניר ברקת היום בצהריים. אנחנו נדבר גם, התראיין אצלנו חבר הכנסת קלנר, חבר הכנסת שנכנס שוב בגלל החוק הנורווגי, נברך אותו אבל גם נשאל את השאלות, ובואו נפתח, קורונה כמובן, הלל ביטון רוזן איתנו, שלום. שלום, צהריים טובים יערה. אז בוא באמת נגיד את הדברים, גם חוק קורונה, וגם לאן אנחנו הולכים, כן. עם ההנחיות החדשות? אז אחרי שכבר היינו על 1,000 וקצת נדבקים, היו לנו יומיים של בין 800 ל-900, והיום שוב 1,057 נדבקים חדשים בקורונה, מה שבעצם מראה שהנגיף עדיין נמצא בסוג של התפרצות והתחזקות. אז חוק בעצם הקורונה המורחב, עבר הלילה ברוב של 29 חברי כנסת מול 24 חברי כנסת. אפשר לתת איזושהי צפירת הרגעה לכל אותם האופוזיציונרים שאמרו שמדובר על חוק שמבטל את הרשות המחוקקת. מה שהוא אומר זה בעצם הממשלה בכדי לקבוע ולפעול בצורה מהירה להתמודד עם הנגיף, יכולה באמצעות צו לתקף תקנות לטובת בריאות הציבור. לוועדות הכנסת יש 3 ימים לאשר את כל הצו או שלא, ורק אז, אחרי 10 ימים, יושב ראש הכנסת, אם אין הסכמה, יכול להביא את אותו תקנה להצעה במליאה, כך שבעצם הדברים אומרים, אף אחד לא מבטל את הכנסת, פשוט אנחנו עושים את זה בצורה יותר מהירה, שנוכל לפעול בזמן אמת, ולא כמו שקרו בימים והשבועות האחרונים, מאז שיש לנו ממשלת אחדות וחירום כן. מפוארת, שהכל קורה לאט, הרבה פחות טוב ממה שהמדל הראשון. ובכל זאת עולה טענה קשה, שבעצם הממשלה, הרשות המבצעת, כרגע רומסת את הכנסת, הכנסת זה הריבון, ולמה עבר החוק הזה? בעצם יש באמת כעס גדול על, מה, על הצד הזה שהממשלה עשתה. היה גם את הכעס של מיקי לוי על אותו סעיף של בעצם מבטל שורה של דוברים מהאופוזיציה, שכחתי 28א אם אני לא טועה. בסופו של יום, כשיש ממשלה כל כך רחבה, שהיא קמה לנוכח משבר הקורונה, אז בואו לא נשלה את עצמנו, אם היא תחליט החלטה כנראה שהיא תעבור. במקום שזה יעבור עוד בדיונים בוועדות הכנסת ויאושר גם ככה, ובקריאה ראשונה, שנייה ושלישית, יש אפשרות באמת, למשל אם עכשיו רוצים להחזיר למסעדות, להחזיר לעסקים, להחזיר שגרה, תוך יום יומיים, אפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר מהירה, וכך גם חלילה ההפך. אנחנו מדווחים בימים האחרונים על התפרצויות במקומות שעד היום לא שמענו. מסיבות מחתרתיות של נשף סיום י"ב, מסיבות סלבים כאלה ואחרות ששמענו, טיטי איה נאו ושני גולדסטיין וכל מיני כאלה שנדבקו, וגם רואים את התמונות שלהם שם כנגד ההנחיות, גם השרה רגב היום שהתנצלה. תכף נראה את הקטע של השרה רגב. יש אחריות לעם ישראל. אי אפשר לכעוס שסוגרים, אבל ברגע שהממשלה פתחה, אז אף אחד פשוט לא שם על ההנחיות, ואנשים פשוט עשו מה שבא להם. תשמע, הלל, קודם כל אנחנו מיד נראה את השרה רגב בטקס חניכת מחלף חדש, והדברים שהיא אמרה שם, שזה באמת מוזר בעיניי. שרה רגב עושה המון דברים טובים, אבל במקרה הזה, וזה מצטרף לעוד שלל מקרים של שרי הליכוד, מה קורה לשרי הליכוד? אני לא מבינה. בוא נראה את הקטע של השרה רגב, ואחר כך נדבר עליו. אורחים נכבדים, ואני כבר מתנצלת על כך שהרבה מאוד חברים לא הגיעו בגלל הנחיות משרד הבריאות. גם כאן ניסים, אנחנו נמצאים לא בדיוק במגבלות שמשרד הביטחון, משרד הבריאות אינך, אנחנו צריכים להיות מצומצמים יותר. נכון שאנחנו בשטח פתוח, צריך להיות פחות, עם פחות אנשים. לאבא, אני גם אבדה שהדברים האלה קורים כפי שאנחנו מבקשים. אין דרך אחרת, אנחנו חייבים לשמור על הנחיות משרד הבריאות. הרבה מאוד אנשים היו רוצים להיות כאן איתנו, חברי מועצת העיר שתומר דיבר עליהם, סגני ראשי הערים, חברים שלי, כולל מישל בוסקילה. אני כבר מתנצלת על זה שלא כולם הגיעו בגלל בעיית המגבלת המקום של הקורונה, אבל אנחנו נפגוש אתכם במהלך היום. אורחים נכבדים שהגעתם ותושבי... בעצם אומרת, לא הקפדנו על ההנחיות, זה לא בסדר, אבל אנחנו מנהלים את הטקס הזה.
בעיניי מה שיותר חמור זה העלות של הטקס הזה, שזה 200 אלף שקלים ממשלם המיסים, שאני לא בטוח שזאת הוצאה שכרגע הכרחית. אמרת. במשבר הקורונה. אבל בקטע, אתה יודע, דיברת על הסלבס, בסדר? אנחנו מתעסקים כל היום בפוליטיקה, אבל, הלל, באמת, הקטע של הסלבס שמפרים את ההנחיות, ואנחנו רואים את זה בעיקר בשעות החברתיות, ככה אני ראיתי, וכאילו, בתקשורת לא ראיתי המון התעסקות בזה, ראיתי את זה בעיקר בשעות החברתיות, שעיתונאים שעוקבים אחרי זה, ואני אומרת, אבל אלה האנשים שמשפיעים מאוד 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 על הציבור הישראלי. נכון. אז יש גם את השרים וחברי הכנסת, אבל גם אותם אמנים, מוכרים, סלבס, איך שלא נקרא להם. תשמע, אנחנו בהתפרצות... חסרת תקדים. חסרת תקדים, והכל נמשך כרגיל. אני חושב שאנחנו נדע רק עוד שבועיים, שלושה, באמת, מה קרה בימים האחרונים. נבחר ציבור, יש לו מחויבות לדוגמה אישית, הוא בעצם חייב אותה. שאר הידוענים זה כבר איך אתה רוצה להצטער בעיני הקהל שלך באיזה תחום שאתה נמצא. אז ללא ספק היא גם התנצלה על זה מהר מאוד. כן. ואתמול אפשר לציין לחיוב שסגן שר הבריאות במסיבת עיתונאים, הייתי שם, פשוט אמר, אנחנו לא נתחיל עד שאנחנו לא נעמוד בהנחיות, תצאו חלק, אני מצטער. גם כאן, השרה רגב, אפילו שזה אירוע חגיגי, יכלה לעשות זאת, היא לא עשתה, התנצלה. יחד עם זאת, באמת, אנחנו גם שמענו בליל הסדר על ראש ממשלה ועל שרים לשעבר ושרים בפועל שירחו את הילדים שלהם ואת נשיא המדינה. אז ללא ספק, באמת, כאשר אנחנו מתמודדים עם משבר, יש עניין של נראות ציבורית, וגם עליה שמענו כשנתניהו ביקש להחזיר את כספי המיסים שלו, שלכל דבר יש עת ומתי, ולא ספק ביום הזה זה לא היה ראוי. אני רוצה להוסיף למה שהלל גם אומר פה, כי בסופו של דבר יש לנו, אנחנו מתסכלים גם על הקהל, בסדר? גם על הקהל שמסתובב ברחוב, בלי מסכות, אנחנו פה באולפן, כי באמת לפני זה ואחרי זה אנחנו עם מסכה, פה פשוט אנחנו חוגגים, אבל הקהל, יש לי אפילו חברים שהם שוטרים, שמספרים שפשוט מקללים אותם, אנחנו ראינו מצד אחד הסרטונים של השוטרים שהם לא נעימים, ושני, גם הקהל בחוץ, שהוא מסתובב במסכות ומפר את ההנחיות, בין אם זה שרים שזה עוד יותר חמור, ובין אם זה סלב שזה גם לא משפיע דעת קהל, וגם האזרחים הקטנים, לא קטנים דווקא, האזרחים השווי זכויות שלנו, עדיין יש כאן משהו מאוד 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 חמור, שאנחנו בבלגן גדול איתו, ואם אנחנו לא נתאפס כולנו, מרמת ראש הממשלה ועד רמת האזרח הקטן, אנחנו כנראה נמצא עצמנו עוד שבועיים שלושה בסגר טוטלי. דבר אחרון רק אני רוצה להגיד על משבר הקורונה, כן. כי באמת ביומיים האחרונים, מאז שהבנו, שולחים שוב פעם להגבלות שיכולות להיגמר בסגר. הרבה מאוד מהאזרחים, הרבה מאוד עצמאים, מה שנקרא אנשים שמוחים על הפעולה הזאת, בעצם אומרים, נמאס לנו, בואו נחיה עם זה, בואו נסתדר עם זה. עם קורונה אי אפשר לחיות. קורונה אפשר למגר באמצעות ריחוק בין אנשים. ריחוק בין אנשים קורה עם הגבלות ועם סגר. אי אפשר להיות ולהפר הנחיות, להיות בשגרה של כאילו הכל בסדר, אחרי שפתחו כבר במשך חודשיים ללא הגבלות, ואז לכעוס ברגע שסוגרים חזרה. צריכים להיות אחראים, כי בסופו של דבר חיי אדם של בן אדם בין 80 ובין 20 שווים אותו דבר. להגיד בואו נחיה ושהאוכלוסייה המבוגרת תמות, זה פשוט חוסר אחריות. טוב, אני חייב להגיד שאני לא מבין בכלל מה הכל הכעס. הרי פתחו את זה נראה לי מהר מדי. אוקיי, גם סיגל סדצקי אמרה היום שפתחו מהר מדי את הדבר הזה, ואני חושב שזה נכון. ועכשיו אנחנו רואים את ההתנהלות הקלוקלת, התוצאות שלה. אנחנו מאוד מקווים שזה לא ימשיך ככה, כי ככה אנחנו... לפני שנגיד, שנעבור לקטע של חבר הכנסת גדעון סער היום בוועדה, נגיד מילה על פרופסור סדצקי. פרופסור סדצקי היום בעצם מחליטה לסיים את תפקידה, זה ברקע דיווחים על איזה שהם חילוקי דעות עם השר יולי אלדלשטיין. וגם האמירה שהוא ימנה פרויקטור. כן, גם האמירה שהוא ימנה פרויקטור, בחירי המשרד לא אהבו את זה. חשוב להגיד, באמת, אנחנו מדברים לא אחת עם גם בחירי המשרד וגם בחירי הליכוד, יש תחושה שמשרד הבריאות פשוט שחוק עד דק. החצי שנה האחרונה הם עבדו 24/7, יכול להיות שזה מוצדק. הכוח אדם שם מאוד מאוד עייף. סדצקי, לפי מה שאנחנו שומעים מקורבים אליה, אומרת שהפתיחת אירועים ל-250 אנשים היה משהו שהיא לא יכלה להשלים איתו, שהיא הרגישה שזה נוגד, וייתכן שהיא גם צדקה. לא בגלל שמינו מנהל מעליה, הרי זה מה שיולי אדלשטיין מינה, והתכוון... עדיין לא מתכוון. כן, ואולי זה גם בגלל זה, ופחות בגלל 250, כי הרי לא שמענו את כל ה... בנושא הזה לפני כן. בואו נעשה גם דברים. טוב, חברים, בואו נראה דברים שאומר היום גדעון סער בוועדה, וגם התשובות שהוא מקבל, מאוד מעניין הקטע הבא, בואו נראה. אנחנו מדברים פה על חוק מאוד מאוד ממוקד, לתקופה מוגבלת, שכל החוק כשלעצמו נחקק כהוראת שעה כרגע עד מרץ 2021, בתקווה שאכן
לא נזדקק לו מעבר לזה, ואולי אפילו נוכל לוותר עליו קודם לכן. אבל כמו שאמרתי, אנחנו לא מדברים פה על מצב תיאורטי, אנחנו מדברים פה על חוק ספציפי שנועד להתמודד עם נגיף ספציפי, שלצערנו אנחנו נמצאים פה כרגע במצב של פנדמיה. ארגון הבריאות העולמי הכריז על זה כבר במרץ, אין לו שום כוונה לבטל את ההכרזה או להשרות את ההכרזה בזמן הקרוב. נכון. ואנחנו גם צריכים לראות מה החוק הזה מאפשר לנו. החוק, כבר דיברנו על זה אתמול, אבל אני אחזור. החוק לא נותן כלום, הוא לא מאפשר לנו מחר ללכת, ומה שהחוק מאפשר, הדבר היחיד שהוא מאפשר ברגע שההכרזה בתוקף, זה להתחיל להתקין תקנות. והתקנות האלה יגיעו לוועדה וידונו פה, ואני בטוחה שהוועדה תשב ותדון בהם. ועדה או ועדות. להגיע, והוועדה לא חייבת לדון אחרי 7 ימים. גור כבר הכניס שם כל מיני שינויים שמיידית הם יגיעו לוועדה, והם יכולים להגיע מיידית לוועדה, והוועדה יכולה להתכנס תוך שעה ולדון בתקנות, ולשנות אותן או לבטל אותן. בואו נשאיר את ההכרזה כמו שהיא, כמו שהממשלה הציעה, כדי באמת לאפשר לכולנו לעבוד ולהתמודד עם הנגיף הזה. זאת ההצעה הממשלתית, זאת ההצעה הממשלתית, וגם מה שהיה פה אתמול רז נזרי, מה שהיה אפשר לבחון מבחינתו, וגם זה דרוש בחינה בממשלה, זה דיון במליאה. לא דיון כאן, הדיון בוועדה יהיה, הוא חשוב, אבל הוא יהיה בתקנות עצמן. וזה הדיון העקרוני, לא הדיון בהכרזה עצמה, כן להכריז. מה הסביר לי מה החשש? החשש, תנו לנו לעבוד, אנחנו רוצים לעבוד, תנו לנו לעבוד. אנחנו ניקח להם לעבוד, אחרי שנגיד אתם מותר. לא ראינו את זה. זה הסטארטר לעבודה. אז נותן לכם לעבוד תקופה מסוימת, בשלב מסוים, מישהו מכם שהוא לא עובד. אני מבטיחה לכם שאנחנו נהיה פה לפחות פעם בשביל. בסדר, אז יש את הסטארטר של ההכרזה. אם הכנסת תפריע לכם להקים מערך אפקטיבי של חקירות אפידמיולוגיות, הכנסת היא זאת שהפריעה לכם להקים מערך אפקטיבי של חקירות אפידמיולוגיות? אוקיי, אני... הדברים... הכנסת הפריעה לכם להגיע לנפח רציני של בדיקות? אין תשובה כרגע. יש עוד כמה שאלות על ההמשך, אבל לא נפגע. שנייה. זה לא רלוונטי. הכנסת עד עכשיו... מה המשמעות שתנו לנו לעבור פה? לא הפריע לכם לעשות שום דבר. אני לא יודע מה התפלל ממך. אנחנו רוצים להתמודד, אנחנו רוצים... עד השקיע. כולם רוצים לעשות אותו דבר. צריך את האיזונים, אין מה. וכך אנחנו חושבים שנכון להתמודד עם העניין הזה. האם יהיה אישור בוועדה? האם יהיה אישור בוועדה או במליאה? האם יהיה אישור בוועדה או במליאה? זה ההקשר להגיד תנו לנו לעבוד? סליחה. פשוט בדיחה. יכול להיות צריך להיות שוב במליאה ולא בוועדה, אבל החיבור של זה לעבוד תנו לעבוד על רקע החידלון והכישלון שלכם בטיפול בנגיף, זה פשוט חוצפה. זו הייתה המשנה ליועץ המשפטי של משרד הבריאות, מיכל גולדברג, ובעצם חבר הכנסת גדעון סער אומר, שואל בצדק, תעבדו, מי אמר לכם לא לעבוד, על מה אתם מתלוננים? אני לא הבנתי מה משרד הבריאות עשה. משרד הבריאות בפעם הראשונה, סגר היה מוצדק, ראוי, אין מה לעשות, זו מחלה חדשה, אף אחד לא יודע איך להתמודד איתה. וחיכינו, אתם יודעים, לגל השני, ואמרו, בטוח שבזמן הזה לא הולכים לבלול בחוף הים או רגל על רגל, כן. אלא בעצם ללכת ולהתכונן לקראת הגל השני, וגדעון סער צודק. מה הם עשו כל הזמן הזה? היה כאן עכשיו 3 חודשים, 2-3, שבהם היה אפשר להתכונן, לגייס עוד אפילו אנשים לחקירה אפידמיולוגית, אנשים קצת לתגבר את הבתי חולים, ופשוט, אני לא מבין מה הם עשו. היום סיגל סרדסקי במכתב התפטרות שלה, היא מדברת על אובדן שליטה, עד שפתחו את המשק יותר מדי רחב, שלא עומדים בתו הסגול. איפה היית? כאילו, מה עשיתם בחודשיים האלה? טוב, דובר, אנחנו נדבר בהמשך גם על משרד האוצר. יש פה כמה סוגיות מאוד מעניינות עם הפקידים שאמורים לנהל את העניינים, וכמה אנחנו יכולים לפתוח בהם. אולי כל הכנסת יצא לי פגרה, אולי אני לא יודע, אולי כולם לעבוד מהבית. אז יש לנו, אז הנה הרמת להנחתה. חבר הכנסת אריאל קלנר איתנו, קלנר, נכון? ככה מבטאים את זה, קלנר. חבר כנסת חדש, נכנסת עם החוק הנורווגי. כן, האמת שלא רק עם החוק הנורווגי, כי גלעד ארדן בעצם עזב לשגרירות, אז אני בעצם נכנסתי ככה, גם לי החוק הנורווגי, וכן, בהחלט מרגש מצד אחד לחזור, אבל התקופה היא באמת, כמו שאמרתם, תקופה מורכבת, כל כך הרבה אתגרים שכל אחד מהם במציאות נורמלית היה תופס את מרכז החדשות, גם הקורונה כמובן, גם הנושאים של הריבונות, גם נושאים של מערכת המשפט, כל כך הרבה נושאים, כבדים וכולם ביחד מגיעים. זה מה שאתה הולך להתעסק איתו בעצם? זה הנושאים שאתה שם על סדר היום מבחינתך? קורונה, ריבונות, כי הריבונות כרגע לא נראה שכל כך קורית. טוב, אז קודם כל לגבי הריבונות,
אני לא יודע למה לא קורית. בראשון ביולי היה תאריך התחלה, לא דדליין. זה לא נגמר בראשון ביולי. אני מחויב לארץ ישראל, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אני מחויב לנושא הזה, ראש הממשלה מחויב לנושא הזה, הליכוד מחויב לנושא הזה, ובעזרת השם זה יקרה, אסור לנו להחמיץ את ההזדמנות הזאת. אסור לנו להחמיץ את זה, וכולי תקווה ש... ראש הממשלה פה יושב מאחורה, אולי אני אשאל אותו איפה, מה קרה בראשון ביולי. אתה יודע, הטענות, אנחנו התחלנו ריבונות, אז אני אמשיך איתך בריבונות ומיד נעבור לקורונה. יש טענה דווקא נגד השותפים שלכם בקואליציה, בעיקר השר אשכנזי, אחריו, ככה מאחורה קצת, השר גנץ, הם, מה שנקרא, יש תחושה וגם יש כל מיני פרסומים שהם בולמים את תוכנית הריבונות מתוך הממשלה ממש. טוב, אז קודם כל, אחד הדברים שעמד עליהם ראש הממשלה בהסכמים הקואליציוניים, הם שהנושא של הריבונות הוא לא קשור לפריטטיות. זאת אומרת, הפריטטיות מתבטאת בהרבה דברים אחרים, שוידורים מאוד מאוד כואבים שעשינו עליהם בממשלת האחדות. הריבונות לא היה אחד מהם. הריבונות באמת נכתב שם ונחתם שם, שאין להם זכות וטו. זאת אומרת, הם יכולים להתנגד, יכולים לא לסמוך מהסיפור הזה, אנחנו יודעים, בסופו של דבר יש לנו השקפות עולם שונות, הם באים מהשקפת עולם אחרת. מה זה אחרת, השקפת עולם של שמאל? כן, כן, אנחנו יודעים מאיפה הם מגיעים, הם מגיעים יותר מהשמאל, כמובן. אבל יהיה סיכול או לא יהיה סיכול? זו השאלה המרכזית. אני מקווה מאוד, ואנחנו מחויבים לזה, שלא, אף אחד לא יוכל לסכל את הנושא הזה, זה בנפשנו, יש הזדמנות היסטורית, הזדמנויות כאלה אסור להחמיץ. אסור להחמיץ ואסור לתת לאף אחד לטרפד את זה. טוב, בוא נדבר על קורונה. טענות קשות נגד שר האוצר קץ, כסף שלא עובר לציבור, אני יכולה לתת פה דוגמאות, 6 מיליארד שעברו לעשירים למיניהם, 5 מיליארד קרן אחרת של עצמאים, שמתוך זה הוא אמר ברעיון, עבר 1.6 מיליארד. נמשיך עוד לדבר בהמשך התוכנית גם על הכסף שעבר עד היום. בסופו של דבר, מחאה באמת אמיתית וקשה של בעלי עסקים קטנים ובינוניים מתחומים שונים, בסופו של דבר הכסף לא עובר, האבטלה גואה, ואנחנו לא רואים טיפול. ראש הממשלה נתניהו הנחה תוך 48 שעות שתהיה תוכנית, אבל בינתיים, כאילו בחודש האחרון לא נעשה מספיק. בתחום הכלכלי, אם יש, זה כמו אדם בריא, כשאדם בריא או חזק, הוא שם לעצמו אפילו משקולות על הרגליים והוא רץ איתם, אז במצב רגיל אז הוא ילך, אז במקום לרוץ הוא ילך, נכון? אז הוא יהיה קצת יותר איטי. במצב של חירום, או כשיש עלייה גדולה, או שבאמת הוא קצת נפגע, אז המשקולות האלה כבר מונות ממנו ללכת. המשק הישראלי, יש עליו משקולות מאוד מאוד כבדות, יש רגולציות מאוד מאוד כבדות. במצב רגיל, מצב של שגרה, הן קצת מכבידות, במקום לצמוח איקס אחוזים, אז צומחים ב-X חלקי 2 אחוזים. במצב משבר, כמו שיש לנו עכשיו, הרגולציות האלה ממש ממש חונקות את המשק. אבל אתם הקואליציה, אתה יודע, הליכוד לא התחיל... הממשלה, מה הקואליציה? הליכוד לא התחיל עכשיו להיות, ביבי לא עכשיו התחיל להיות ראש ממשלה, והליכוד כבר הרבה זמן בשלטון. איפה הרגולציות האלה היו עד עכשיו? למה לא טיפלו בזה עד עכשיו? אז קודם כל, ראש הממשלה, דווקא אחד הדברים שבאמת הוא מחויב להם, זה בנושאים האלה של הרגולציות, הוא בעצמו חבר בוועדה, נכנס לפרטי פרטים, והוא קידם את ישראל לא מעט בזירה הבינלאומית. ועם זאת, כמו שאמרתי, במצבי שגרה אתה מתמודד עם דברים אחרים, אז אתה רוצה להתמודד בדבר כזה, בדבר אחר. פתאום עכשיו, אומנם זה משבר, אבל זה גם ההזדמנות שלנו. זו ההזדמנות שלנו להתחיל לעשות רפורמות אמיתיות בכלכלה, לשחרר רגולציות, לשחרר את השוק, כדי שהוא יוכל לצמוח, כדי שנוכל להביא את ישראל למקום שבו היא יכולה להיות, ובעזרת השם, כשהמשבר הזה יסתיים, נהיה במצב כלכלי וצמיחה גדולה ש... אתה מדבר על צמיחה, אבל אנשים עכשיו בחוץ הכנסת יש כרגע 3 מחות שספרתי, ועוד כל כך הרבה עובדים סוציאליים ששופטים כרגע. נראה שהמשק לא מדבר על צמיחה, אלא יותר על הישרדות. איך הממשלה מתכוון לטפל בזה? אני בהחלט דיברתי גם על זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם כל, אותן משקולות כרגע גורמות למצב שאנחנו בקושי יכולים לשרוד. המצוקה היא גדולה, אין ספק. יש מצוקה אדירה, והמצוקה היא עולמית. זה במצב שאנחנו נכפה עלינו. חבר הכנסת קלנר, למה לא חותכים במגזר הציבורי, במשכורות הגבוהות, מעל 30,000, למה ראש הממשלה, שר האוצר, לא בא וחותך במשכורות לחודשים הקרובים וגם בפנסיות התקציביות? תקשיב, אני לא מצליחה לתפוס את זה. אני רואה גם את התוכנית שהגיש היום חבר הכנסת ברקת. איפה הדבר הזה? למה זה לא קורה? למה לא נוגעים במגזר הציבורי? יש פה כאילו עולם מקביל.
את מתפרצת לדלת פתוחה, אני איתך לגמרי, אני חושב שצריך לבוא, יש פה שומנים, והמגזר הציבורי חייב להיכנס מתחת לאלונקה. עזוב, חבר הכנסת, כן, אבל בהמשך מה שיערה אומרת, הרי עכשיו ניר ברקת, היא ביקש שלהראות את השכר שלו שקל בשנה, כמו שבעיריית ירושלים הוא עשה ועשה את זה, הוא אמר, לא צריך את כל הכסף, תרמו אותו. ועדת הכנסת, והיועץ המשפטי, לא אישר לחבר הכנסת ברקת לא לקבל כסף. זאת אומרת, אני פעם ראשונה שאני שומע על כזה דבר, שרוצים לתת לך כסף ואתה לא מוכן לקחת. טוב, אני, לגבי היועץ המשפטי, אני קטונתי מלהסביר אותו. ועם זאת, אני חושב, הנושא הזה של מגזר ציבורי, זה אומר לך מאוד בראש מעייניי. אני שמתי את זה כאחד הנושאים שלי חשוב באופן אישי לטפל בהם. הרגולציות מצד אחד, המגזר הציבורי שחייב, חייב להיכנס פה מתחת ולשאת בנטל. טוב. אין מה לעשות. חבר הכנסת קלנר, בוא תן לנו ככה 30 שניות, אמרנו ריבונות, אמרנו קורונה, עוד נושאים שאתה רוצה לעסוק בהם, דברים שאתה רוצה להשקיע את הזמן. לי יש, אני נושא נראה לי... תשאל אותו שאלה לסיום, אבל ניתן לו גם זמן ככה. לא, ברור, זו שאלה, הרי עכשיו היום היה דיון בוועדת החינוך הבוקר, לגבי בעצם תקציב הממד, החינוך הממלכתי-דתי, החמד שחסר כרגע 45 מיליון לשנה הזאת, 90 מיליון לשנה הבאה, וכל חברי כנסת דתיים לאומיים מכל המפלגות היו שם. זה לא רק 45 מיליון, אלא זה בעצם מלחמה על הכל הדתי-לאומי. איפה אתם נמצאים שם בפנים? אז אני אגיד לך, אני אענה גם לך וגם ליערה. קודם כל לגבי החמד, ראש הממשלה, אני הייתי בפגישה עם ראש הממשלה כבר לפני שבוע, עם ראש הממשלה ועם יושב ראש הקואליציה. אנחנו הולכים לעשות היסטוריה, בפעם הראשונה הולכים להכניס את כל תקציבי החמד לתקציב המדינה, בלי ללכת לקושש ולקטט רגליים ולהתחנן למפלגות כאלה ואחרות כדי לקבל את הכסף בהסכמים קואליציוניים. להכניס את זה בתקציב המדינה כדי שהחינוך הממלכתי דתי יקבל את מה שמגיע לו כמו כל חינוך אחר, בלי להיות תלוי באיזה מפלגה הוא מצביע ואיזה מפלגה נמצאת בקואליציה או לא. בזכות מי זה קורה המהלך הזה? אני ראש הממשלה בראש ובראשונה, יושב ראש הקואליציה ומיקי זוהר, יש פה עוד כמה גורמים, אני נכחתי בפגישה, החינוך הממלכתי דתי, כן, אנחנו לוקחים על זה אחריות, אנחנו הליכוד, אנחנו בקואליציה, אנחנו לוקחים על זה אחריות. דבר אחרון, אני רוצה להגיד לכם עוד נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, הזכרתם את היועץ המשפטי לממשלה, נושא המשילות יקר לליבי, נושא מערכת אכיפת החוק והטלת המורה שלה על המערכת הנבחרת, זה נושא שחייב להיות מטופל, לא בטוח, אגב, שבקונסטלציה הפוליטית הזאת נוכל לעשות כל, או להשיג את למשל, סגים גדולים, אבל אנחנו מחויבים לזה, והקול שלי יישמע פה. למשל, חבר הכנסת סמוטריץ' הולך מחר לעלות הצבעה במליאה על הקמת ועדת חקירה פרלמנטרית בעניין ניגודי העניינים של העליונים, של שופטי העליון. איך הליכוד התנהג בעניין הזה, או שעוד לא הוחלט? אני, קודם כל, אני עדיין לא יודע מה הליכוד החליט ומה לא החליט. אין ספק שהנושאים האלה של ניגודי העניינים של אותם בכירים, אלה נושאים שאני מצפה לראות את שר המשפטים, אבי ניסנקורן, סוף סוף מדבר גם על הנושא הזה. גם כששר המשפטים. לראש הממשלה היקר שלנו היה עשור כמעט לטפל בנושא הזה של מערכת המשפט, וכרגע הוא לא, נכון עכשיו הוא לא הצליח, יכול להיות שהוא בקדנציה הזאת עשיב את זה, אם אבי ניסנקורן יצליח לעשות את זה איתו ביחד? אני באופן אישי אומר לך, ואומר לכם שאני מחויב לנושא הזה לגמרי, כי זו החירות, זה לא מאבק רק בשביל נתניהו, בשביל מישהו, זה מאבק למען החירות הפוליטית של אזרחי ישראל. זה בדמנו ובנפשנו, ואנחנו חייבים להילחם על זה. טוב, חבר הכנסת קלנר, אריאל קלנר, בהצלחה. תודה לך שהתראיינת אצלנו. צריך להגיד, השר ניסנקורן לא הגיב עדיין. מה שאנחנו מדברים, אני אחבר קצת. חבר הכנסת סמוטריץ' עולה מחר לעלות במליאה הצעה לסדר, להקים ועדת חקירה פרלמנטרית בעניין מה שהחשיפות של קאמן ליבסקין, כל ניגודי העניינים לכאורה של העליונים. שאלתי איך ינהג הליכוד, יש פה משמעת קואליציונית, כן? זה לא בטוח שהליכוד יצביע בעד לצערי, וצריך לומר שהשר ניסנקורן עד רגע זה לא התבטא בעניין הניגודי העניינים, החשיפות של קלמן, יש כבר איזה 4-5 חשיפות. חשב שהוא התבטא לחיוב בנושא הזה. תשמע, אם אנחנו נלחמים על הדמוקרטיה ועל שלטון החוק, עד הסוף. אבל ניסנקורן הרי הגיע לשם בשביל לשמור על מערכת המשפט, כמו שעשה כחלון לפניו, שאת כל הרפורמות עצר
ולא הצליח לעשות את זה. ואגב, שופטי העליון הרי פרסמו את רשימת ניגודי העניינים שלהם באופן וולונטרי. זאת אומרת, הם עשו טובה לציבור ופרסמו את זה. כן, כן, רק שהם מוציאים ומכניסים לשם אנשים קירות עיניהם. למה זה לא חובה? למה זה לא חובה? שכל שופט יפרסם את ורמת הניגודי העניינים כל כך זורקת לציבור. זה פלסטר על רגל קטועה, כי בסוף הם מציגים לך את הרשימות, אבל הם מכניסים ומוציאים שם אנשים כאילו זה פיצוחים. זה לא יכול להיות ככה. אני מאוד אהבתי את התקופה. אנחנו יוצאים לפרסומות. פרסומות, יותר חשוב מהכל. פה אחד. חזרנו. בוא נגיד ככה, אנחנו מדברים כל יום בשידור הזה, בזמן כנסת, על המצב הכלכלי ועל הטיפול של שר האוצר, ועל הטיפול של משרד האוצר. אותם פקידים שיושבים שם ואמורים להציל אותנו, מה שנקרא ממש, את המצב הכלכלי. אז ככה, קודם כל, אתמול ראש הממשלה הנחה, תוך 48 שעות, נתן הנחיה לשר האוצר להביא תוכנית כלכלית. המשמעות היא שראש הממשלה נכנס לעניין הכלכלי, הוא הולך להתערב לשר האוצר סוף סוף, כן? אבל ראש הממשלה תמיד היה מר הכלכלה, בנוסף להיותו מר ביטחון. נכון, אבל, ואני אומרת לך את זה גם בשיחות אישיות, אני יודעת שהתנהלות הכלכלית ברובה הייתה פה יד חופשית לשר האוצר. ברוב הדברים, ברוב ההחלטות, ודברים שראש הממשלה נתניהו לא התערב, עכשיו ראש הממשלה נותן הנחיה, כלומר, הוא קצת אומר לנו בסאבטקסט, הדברים לא מתנהלים טוב. נכון. אני רוצה להביא לך כמה דברים שאתמול מפרסם, ניתן ינבי כתב גלץ. המדינה הכריזה על 50 מיליארד לטיפול במשבר הקורונה. 50 מיליארד עד דצמבר, משהו כזה. שזה פלוס מינוס כמעט בערך 20% מהתקציב שאמור להוציא אותנו מהברוך הזה. אוקיי. עד עכשיו, בחודשיים האחרונים, היו אמורים לצאת כמעט 31 מיליארד. בסדר? זאת אומרת, בא שר האוצר, אומר, אני נותן 31 מיליארד לבעלי העסקים הקטנים, לעצמאים, לאבטלה וכו' וכו'. יאללה, רצים קדימה. אני רוצה להיות קצת יאיר לפיד. איפה הכסף? יפה. באים פקידי האוצר, אומרים, רגע, רגע, אנחנו פה הבוסים. תכף נדבר על התפקיד. פקידי האוצר, לא שר האוצר הוא הבוס? מאוד מעניין. יפה. עכשיו ככה, אלה הנתונים שאתמול מפרסם ניתן ינבי. כ-16 מיליארד שקלים, 16 מיליארד שקלים שוחררו לציבור מתוך 31 מיליארד עד חודש יוני, 14 מיליארד ו-600 מיליון שח נשארו בקופת האוצר. כלומר, בא השר אומר, תשחררו את הכסף, הכסף נשאר, כמעט חצי. תשמע, זה מטורף. בחודש מאי יצא 8 מיליארד שקלים. בחודש יוני יצאו 4 מיליארד שקלים, פחות ממאי, בחצי. אולי זה כל חודש הולך ומצטמצם בחצי, תשמע, בחצי, בחצי. אנחנו רואים את המחאה, אנחנו רואים את ההבטחות של ראש הממשלה ושר האוצר ואת הכותרות הגדולות, אבל בתכלס הכסף לא מגיע לבעלי העסקים הבינוניים והקטנים, וזו הצעקה הכי גדולה, ובזה אנחנו צריכים באמת לקחת את הדבר הזה. אתה יודע, צריך כל הזמן לפקח על הפקידים. היה צריך שר האוצר לבוא, לדפוק על השולחנות ולהגיד למה הכסף לא עובר לציבור. אנשים שעושים פשוט באוצר מה שהם רוצים. אבל זה לא פעם ראשונה שהאוצר עושה את זה. בואי, כן. הרי עכשיו נפתלי בנט עושה, שהוא מהאופוזיציה, עושה שם קמפיין, אגב, מעולה, שלא פרנסה, לא מעניין, וכל הזמן, כל הזמן הוא מפמפם את זה, כי הוא עלה לנושא. הדבר הכי חשוב היום זה, אתה יודע מה, אם אייל שנין נצליח להתמודד, הקורונה הפכה מן המר לחתול טורף, זה הנחה רפואית כרגע שיש, אבל עדיין חסר לנו העם מדמם לגמרי, האנשים בחוץ, אין להם מה לאכול. היום מתקשר אליי סאונדמן, אוקיי, שאני מכיר אותו, אומר לי, אחי, אין לי כסף, אין לי שקל ללכת למכולת להביא חלב וזו ופיתות. וזו מחאה אותנטית. וזו מחאה אותנטית, בניגוד לשרים כאלו ואחרים שאומרים על במות התקשורת שהכל חרטה, הכל לא חרטה, אנשים אין להם כסף להביא הביתה. ואת אומרת, 14 מיליארד תקוע באוצר. 14 מיליארד ו-600 מיליון שנשארו באוצר, שהיו צריכים לצאת לציבור ולא יצאו. בטור. אגב, למה ראש הממשלה, למה? עם כל למה? הכבוד... למה? לא, רגע, יערה, אני אגיד לך מה מעצמתי, כי ראש הממשלה לא יכול להגיד, זה לא יהיה מקצועי בשום דרך שהיא, לבוא לצער האוצר, להגיד לו, תוך 48 שעות, תביא לי עכשיו תוכנית כלכלית. איפה הייתם עד עכשיו? איפה הייתם? יחד עם כל החבר'ה, עם סיגל סדצקי, וכל החבר'ה ממשרד הבריאות, איפה הייתם עד עכשיו גם במשרד האוצר, בין הגל הראשון השני? מה חשבתם שיקרה פה? אז תשמע, ראש הממשלה חייב
להתחיל לטפל בדבר הזה באופן אישי, פשוט לדפוק שם על שולחנות באוצר ולשחרר את הכסף לציבור. זה כסף שהם יקצו. אני מצרפת את זה לדברים שאמר שר האוצר בראיון לפני משהו כמו שבוע. מתוך 5 מיליארד שהם יקצו לעסקים הקטנים והבינוניים, 1.6 מיליארד עבר לציבור. מה קורה? למה אתם לא הופכים שולחנות, שר האוצר? מה קורה? אפילו נכון, הוא הבטיח, אם אני זוכר, באחד מסיבות עיתונאים, ראש הממשלה הבטיח שתוך, כמו בשיטה האמריקאית, תוך 48 שעות זה עובר. אני נכנסתי באופן אישי, אני גם ככה עצמאי מדי פעם, ואמרתי, אולי אני צריך לקבל. האתר ברמת עיקרון קרס אחרי, בכל מכמה שעות, לקח שבוע, הפעימה השלישית, אני עדיין מנסה לעשות את זה באתר. חברת הכנסת איילת שקד אמרה דברים במליאה, בדיוק בנושא הזה, אתמול, בערב, בואו נראה את הדברים. אני היום שאלתי בוועדת חוקה את נציג משרד הבריאות, האם אתם יודעים, יש לכם נתונים על כמות ההדבקות במסעדות? מה הוא אמר לי? אני לא יודע. אז אמרתי לו, תגידי, על הבסיס מה אתם מקבלים החלטות? אין נתונים. יש נתונים על הדבקות בבתי כנסת, יש נתונים על הדבקות באולמות אירועים, יש נתונים על הדבקות בבתי ספר. לא היה לו נתונים על הדבקות במסעדות. אז למה אתם מנחיתים מכת מוות על עשרות אלפי עסקים? זה שהיום, היום, אלפי אנשים חושבים שהם צריכים להודיע על פשיטת רגל. זה לא חרת. זה שיש מיליון מובטלים, זה לא חרת. זה שהייתי בדבריה וסיפרו לי שם שרק 7 מלונות מתוך 44 מלונות פתוחים, זה לא חרת. זה שהיום התקשר אליי חבר ואמר לי שהוא נותן כל יום אוכל למשפחה עם 3 ילדים צליאקים כי אין להם כסף לקנות אוכל לילדים, זה לא חרת. זה שאנחנו הולכים ברחובות ורואים מלא חנויות סגורות ועליהם שלט להשכרה, זה לא חרת. זה שהיום אנשים יושבים בעלי עסקים וחושבים האם לפתוח מחר את המסעדה עם 20 שולחנות או לא לפתוח את המסעדה עם 20 שולחנות. האם יש לי יכולת להשיג את העובדים או אין לי יכולת להשיג את העובדים. זה לא חרת. הממשלה הזו היא ממשלה מנופחת, מסורבלת, וכל ההתנהלות שלה זה חרת אחד גדול. כן, משהו מילה על דברים של חברי כנסת. אני רוצה להגיד גם על החרת של הנגבי. הוא אמר, גם דיברתי על זה בשידור, אמירה מאוד אומללה, התנצל, יאללה. כן, בסדר, בוא נשאר את החרטה שלו, אבל כן, זה נראה לי יותר משהו שכל הציבור חש, כי הרי החרטה שהנגבי, והיום הפתיחה למחלף, אז בי, לא מעניין אותי, כאילו, באמת, כמה היו שם, זה לא מה שישבור את הגל השני, אבל ה-200,000 שקל שפתיחה למחלף, אתה עושה לא, שם... לא, אבל מה זה לא ישבור? כאילו, אנשים רואים. נכון, לא, אני אומר, ברור שזה גם משהו, אבל גם התקציב, גם ההוצאה התקציבית המטורפת הזאת, זה משהו שאני התעסקתי, בעוונותיי, אני גם עורך דין, והתעסקתי בהרבה פשיטות רגל. נו, מה דובוב, אתה פה הכל? עוד שנייה תיקח את עמדת הצלם. אני יכול גם להחליף פה את עומר הצלם, שהוא עושה עבודה נהדרת פה, אגב, הוא לבד מצליח לעשות פה עבודה של 5 אנשים. אבל עדיין, אני התעסקתי הרבה פשיטות רגל, ואנשים מגיעים שם לפת לחם, ואני היום דיברתי עם כמה חבר'ה עורכי דין מהתחום, הם אומרים לי שהכל שם פשוט עלה ב-200-300% הפניות לפשיטות רגל, וזה פשוט נורא והיום, ומה שהיא אומרת שם, כן, סגרו, אני מבין למה סגרו את, לצערי הרב, אני נפגעתי מזה בעיקר, את מקומות התרבות, מבין למה סגרו אותם, כי אי אפשר לעשות ב-20 איש, אבל לפחות תנסו להבין ולהבין תוכנית כלכלית שהיא דיפרנציאלית לכל סקטור המסעדות. אז אנחנו נחכה למחר לראות באמת, כי אתמול אמרו 48 שעות, זאת אומרת, מחר תהיה תוכנית כלכלית, בוא נראה מה יצא מזה, ובוא נראה שבאמת ההנחיות של ראש הממשלה, תשמע, ישב אצלנו בעל עסק באולפן לפני 1.5 שבועות, הוא אמר, ראש הממשלה ישב איתי בפגישה, אמר, מחר הכסף יהיה אצלכם, הגענו לקרן טרנר, מנכלית משרד האוצר, קרן אמרה, אין לי איך לעזור. ככה זה עובד. אגב, ככה זה עובד. אגב, בואו נשים דברים, אני רוצה לשים דברים על השולחן, כי אנחנו כולנו משליחים את יבנו על המדינה. אוקיי, ובואו קודם כל, גם כל הבעלי העסקים הקטנים וכל מי שמסתכלים עלינו עכשיו, אי אפשר לחשוב שהמדינה עכשיו תושיע אותנו. אני מסכימה איתך? ב-100%, כאילו זה הרבה זמן אישית, וגם זה ברבור שחור מטורף שאנחנו לא יודעים. אני מסכימה איתך, על חודש, חודשיים, 3 אני מסכימה איתך. מעבר לזה, תראה, אבל מה מתעצבן על החודש, חודשיים האלה, שהם לא התארגנו מספיק? נכון, לא, אני אסביר לך את העמדה שלי בעניין. תראה, אם היה מדובר
באנשים שלא משלמים כל חייהם ביטוח לאומי ומס הכנסה, אז הייתי אומרת, בסדר, חבר'ה, אין לכם... אבל מדובר, תשמע, עצמאי, ואתה יודע את זה. ברור, ברור. משלם המון כסף כל חייו. למה? בשביל תקופות משבר. תראה, באופן כללי, העמדה שלי, כלכלית ימנית, אומרת, המדינה לא צריכה לעזור. המדינה לא צריכה לעזור. אבל אנחנו מתמודדים עם משבר שלא ידענו כמותו. ובמשבר הזה, חייבת המדינה לעזור. בוא נראה עכשיו דברים, עוברים לעניין המשפטי. בסדר? כאילו, נגמרנו את הגל השני של הקורונה, זהו. לא, לא, אנחנו נמשיך עם הקורונה, כמובן. אנחנו תמיד עם הקורונה, אבל אנחנו רוצים לראות דברים שאומר היום יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, בהקמת ועדת הבחירות. הרי היו המון עניינים בבחירות האחרונות, היה חשד לזיופים ודברים שלא טופלו, אז היום קמה ועדת הבחירות, מי שעומד בראשה הוא השופט המכהן פוגלמן. בוא נראה את הדברים, וגם התשובה של פוגלמן נראה אחר כך, מעניין. האירוע שאנו מקיימים היום הוא אירוע טקסי. לצערי, אין זה האירוע הטקסי היחיד. גם הבחירות לכנסת הולכות והופכות לאירוע טקסי. מין טקס משונה שכזה, בו אנו, אזרחי ישראל, בוחרים את נציגינו לכנסת רק כדי שאחרים יחליטו במקומם. אנו חיים במציאות של היפוך יוצרות, בשעה שריבונות העם נלקחה ממנו זה מכבר והוחלפה בהכרעה של קומץ שופטים. מצב בו ביד אחת בית המשפט העליון רומס את החלטות הכנסת ואת החוקים הנחקקים על ידה, וביד השנייה שופטיו מנהלים את הליכי הבחירות לכנסת כאילו היינו דמוקרטיה מתוקנת, הוא כסות, או בלשון השגורה בימים אלה, מסכה, שראוי להבדיל מן המסכות הדרושות להגנה מפני הקורונה, להסיר. כך, העיקרון שהגיונו ברור, לפיו שופט הוא שעומד בראש ועדת הבחירות המרכזית, מקבל גוון שונה לחלוטין, כאשר השופטים הופכים את עצמם לשחקנים במגרש הפוליטי. הנזק הנגרם לכלל מערכות השלטון, ובראשן לבית המשפט עצמו, הוא נזק כבד מאוד. מכובדיי כולם, לא בלב קל אני אומר את הדברים האלה. אך כיושב ראש הכנסת אני חש שמחובתי לומר את הדברים כפי שהם. אני תקווה כי דבריי אלו יפלו על אוזניים קשובות ונימנע מהמשך הפגיעה בכנסת ובסמכויותיה ומן ההתנגשות הקשה והמיותרת שאני משוכנע שאיש אינו רוצה בה בין רשויות השלטון. אני לא בטוח שהישיבה הראשונה של ועדת הבחירות המרכזית היא המקום הנכון לדון בו, ואני גם כפוף לריסונים נוספים כשופט מכהן, אז באמת מעבר להערות קצרות אלה לא אוסיף הרבה. אני רק מבקש להזכיר שהקביעה ששופט מכהן של בית המשפט העליון יכהן כיושב ראש ועדת הבחירות היא של הכנסת, ועם דגש על שופט מכהן, כי היו שופטים לא מכהנים, והדרישה דווקא הייתה של הכנסת, שזה יהיה שופט מכהן של בית המשפט העליון. כך שהכדור הוא בידי הכנסת, הכנסת היא מחוקקת, אנחנו פועלים במסגרת חוקי הכנסת. טוב, אומר יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, ריבונות העם נלקחה ממנו, למה? כי שופט עומד, שופט מכהן עומד בראש הוועדה. אומר השופט פוגלמן, אגב, בצדק גדול. אני חושב גם. בצדק. אתם מיניתם. אתם מיניתם, תשנו את החוק. החוק איתנו בעניין הזה. החוק הזה עבר, אגב, בסוף שנות ה-60, וגם לפני זה הבנתי שעדיין היה זה, אבל החוק באופן רשמי עבר בסוף שנות ה-60, ועד היום זה ככה, שופט עומד בראש ועדת הבחירות. אני חושב שזה... פשוט, נבחרי הציבור נותנים להם. נותנים להם. עכשיו מה? יושב ראש הכנסת מתלונן? מה אתה מתלונן? אבל בוא נחלק את זה לשתיים, כי ועדת הבחירות, הרי התפקיד של זה, לנהל את הבחירות, ולכל כן. מה שהכנות אליהם ואחרול. לא הייתי ממנה את זה, אגב, גם שופט. הייתי מנהל את זה פשוט מנהל, אובייקטיבי, ובטח לא הייתי ממנה את זה פוליטיקאי. כי פוליטיקאים, אתה יודע, ועדת בחירות, זה טעם לפגע. אבל הם נבחרי הציבור. נו, וכמו שיש חברות ממשלתיות, וכמו שיש כל מיני מינויים מקצועיים. עוד פקידים? תמלו את זה. לא פה, עוד פקידים? מה עוד פקידים? בוא נגיד ככה, אם את אומרת לי, בנושא הזה ספציפית, כי אני, ברוך השם, ביד כאן שפחות ביורוקרטיה, אבל בואי, בינינו, אם זה פוליטיקאי, יהיה הרבה טעם לפגע. שופטים גילים שבמיוחד במערכת הבחירות האחרונה, שהם לא בדיוק
מנהלים כל כך טוב את את האופרציה העצומה הזאת. אבל כל הוועדות הכנסת מנהלות על ידי חברי כנסת, זה המשמעות של הוועדות. יש הרי, הרי בסופו של דבר גם חברי כנסת שמנהלים את הדברים האלה, אין פה חברי כנסת שהם עושים, יש בדרך כלל מנהל מקצועי, מנהל הוועדה, הם יושבי ראש, אפשר למנות איזה יושב ראש הכנסת, שיהיה גם יושב ראש ועדת הבחירות, אבל מישהו שינהל את זה באופן מקצועי, ואני חושב שאם זה או פוליטיקאי או שופט, אני מכירה את הביקורות של מערכת המשפט, אני חושב שבנושא הספציפית, עדיף להשאיר את זה ככה, זה הרע במיעוטו. תשמע, אני כל כך חולקת עליך. למה? תסבירי לי. כי שופט לא יכול לעמוד בראש ועדה כזו. ועדת בחירות, הרי זה לא ועדה שנתונה לקואליציה אופוזיציה. שהשופט מלצר לא עשה עבודה כל כך טובה במהלך מערכת הבחירות. לא עשה עבודה כל כך... לזה הייתה כוונתי, בגלל זה אני מעדיף, אם את אומרת לי, או פוליטיקאי או שופט, אני אגיד לך, שופט. אם זה או שופט או מנהל מקצועי, שאובייקטיבי, אני עדיף מישהו מקצועי. יש אובייקטיבי בעולמנו? לא, אבל לפחות מישהו... תודה, שמצידי שזה יהיה לבחירה, כמו של היועמ"ש. אפשר לשאול לדון האם הוא אובייקטיבי או לא, אבל... יש לי קושי בעניין הזה, תראה. אנחנו מגיעים הגענו באמת למקום שראינו את, אנחנו רואים את כל הדברים הללו. אגב, אמרתי את זה גם אתמול בשידור ואני אגיד גם היום. השופטת בדימוס, נשיאת עליון בדימוס נאור, התראיינה אצל רינה מצליח במוצאי שבת, סליחה, בשבת. ואתה יודע, והיא מדברת על בית המשפט, העליון, ועל המתקפה על השופטים, והיא גם רמזה על התחקירים של קלמן, היא לא אמרה את שמו, אבל היא רמזה על כך. הייתי רוצה שתשאל אותה, רינה מצליח, או כל מגיש אחר, גברת נשיאת העליון בדימוס, אתם מקבלים פנסיות תקציביות, אתם מקבלים את המשכורות השמנות ביותר במגזר הציבורי. חוצים את הדבר, בנמל אשדוד. ונמל אשדוד גם. למה אתם לא אומרים, במקום לחנך את הציבור כל היום, למה אתם לא קמים ואומרים, אנחנו חותכים בדבר הזה? איפה אתם? איפה שומרי הסף בעניין הזה? אגב, את מסתכלת על שומרי הסף וגם פוגלמן, אם אנחנו כבר מדברים על פוגלמן, וכל שופט פוגלמן? אחר. מה הבעיה של פוגלמן אין עכשיו? אין לי בעיה עם פוגלמן, כל שופט אחר. כל שופט אחר, זה לא אישי נגדו. אני חושב ששופטים צריכים להרוויח פה בצורה מכובדת מאוד, בלי שום קשר. גם ראש ממשלה צריך להרוויח נכון, בצורה אגב, מכובדת ופותחים לו עיניים על... זה שעכשיו בסוף שיש ראש הממשלה מקבל פה באמת בגרושים, דיברנו על זה כבר מספיק זמן, מספיק פעמים, על זה שהוא מקבל פה גרוש וחצי. ואני חושב שראש הממשלה, כן, צריך בצידי שיהיה שם, סליחה אם אני עכשיו בתוך הכנסת אומר את זה, אבל שיהיה שם חיים טובים, לא הגיוני שהקירות שלו מתקלפים ושזה, ושהוא צריך להרוויח כמו שצריך, הוא לא צריך לשלם בטח להבטחה שלו. העניין הזה של שופטים, כל מי שמרוויח מעל משכורות של 30,000, אם יחתכו בזה, ורק את החודשים הקרובים אפילו, זה מיליונים, ואמרתי לך, למה לא להוריד את המע"מ? למה אין הורדת מיסים, לא רוחבית, אבל כן, מע"מ ודברים על מוצרי יסוד. למה אנשים במגזר הציבורי לא נושאים בנטל? למה רק המגזר העסקי? ואני שוב, לא מדברת על המשכורות הקטנות, לא עובדי הוראה פשוטים, ולא עובדים הסוציאליים שצריכים להרוויח יותר, אלה שמרוויחים המון. טוב. אגב, אני מסכים איתך בנושא הזה לגמרי, אבל כדי שגם הערוץ יוכל להרוויח, ולא יחתוך לנו בבשר החיים. תן לנו פרסומות. טוב, יונתן, אנחנו מיד נראיין פה את חברת הכנסת טלי פלוסקוב, יש לה דברים מאוד מעניינים להגיד לנו, גם בעניין של העובדות הסוציאליות, עובדים ועובדות סוציאליות. שהם שופטות כרגע ושופטים. שופטים, התארחו אצלנו היום אתמול באולפן, והיא היום, היא אתמול ניהלה את הוועדה, אנחנו נדבר איתה. לפני זה, דברים שאמר אתמול חבר הכנסת אבי דיכטר להלל ביטון רוזן שלנו, רעיון ששודר בחלקו, אנחנו עכשיו נראה את הרעיון המלא, בואו נראה. חבר הכנסת אבי דיכטר, מדינת ישראל נמצאת במשבר קורונה חסר תקדים. האם אנחנו לפני מצב חירום? אנחנו בלא ספק במשבר קורונה חסר תקדים. אמנם עברנו את הגל הראשון שהיו לו פרמטרים מאוד מאוד בעייתיים, גם בגין העובדה שזה היה חדש לנו. אבל העובדה שאנחנו כבר היום, חודשים ארוכים אחרי, אמורים להיות יותר מיומנים בנושא הזה, היא בהחלט סיבה לדאגה. נדמה לי שאחד הדברים אולי הכי משמעותיים זה בעיית היענות של הציבור להנחיות הבסיסיות, למה שאפשר לקרוא חיילות הפרט של מסכה, חיטוי, מרחק. אלה פרמטרים מאוד משמעותיים, וכשאתה לא מקבל את זה מהציבור, יש בכך סיבה לדאגה ללא ספק. בתור ראש השב"כ לשעבר, איך שירות הביטחון יכול לסייע בהתמודדות עם פרוץ משבר הקורונה? שב"כ קיבל משימה גם בגל הראשון וקיבל אותה עכשיו גם כן על פי חוק לסייע באיכון אנשים שהיו במרחק מסוכן
מחולי קורונה מאומתים. הוא עשה את זה בסיבוב הראשון בהצלחה רבה מאוד. אני מזכיר לך את הנתונים, היו מתוך 17,000 עד תחילת יוני, מתוך 17,000 חולי קורונה מאומתים, 6,000 כמעט היו כאלה שאותרו על ידי האיכונים שהשבק סיפק למשרד הבריאות, שסיפקו את זה לאזרחים. זו תוצאה מדהימה, יותר משליש מחולי הקורונה שהיו, אותרו בסופו של דבר באיכונים של השבק. יכול להיות שהפסקה באיכונים משמעותה מחדל בהתמודדות עם הקורונה? הפסקת האיכונים הייתה כתוצאה מהירידה במספר התחלואה, בהיקף התחלואה. עם תחילת העלייה לקח זמן יותר קצר לשמחתי מהפעם הראשונה, אבל עדיין ארוך מדי, ארוך מכדי לאתר את החולים בזמן. אני מקווה שהאיכונים והאיתורים של הימים האחרונים יעזרו מאוד לאנשים שהיו בסכנה או בסביבה מסוכנת לחולי קורונה להיכנס לבידוד, ובכך יצמצמו משמעותית גם את מספר החולים וגם את מספר המודבקים. השבק עושה תפקיד מאוד מאוד ייעודי בנושא הזה, על פי חוק, על פי היכולות שלו, ובוודאי לא יכול להיות הכלי המוביל במלחמה בקורונה. אנחנו באמת רואים משבר חסר תקדים גם בהיבט הכלכלי, אבל בסופו של דבר, רק במדינות שהיה סגר מוחלט, כמו גם בישראל, אלה המדינות שאנחנו רואים שם מספרים חד-ספרתיים ודו-ספרתיים בנדבקים חדשים. יכול להיות שנכון ללכת לסגר מוחלט? הסגר הוא צעד מאוד קיצוני. צריך להבין, שאתה עושה סגר, אתה בעצם משבית את הכלכלה בחלקים מאוד גדולים שלה. נדמה לי שתיטיב הממשלה לעשות אם תקבע אסטרטגיה שעובדת על הנחת עבודה מאוד מאוד אמיתית. בשנה הקרובה, כולנו מבינים, בשנה הקרובה לא יהיה חיסון לנגיף הקורונה. ולכן האסטרטגיה צריכה לבנות את עצמה על שנה, ולגזור מתוך האסטרטגיה הזו צעדים שמאפשרים פעם אחת להילחם בקורונה, ובפעם השנייה להילחם בנושא של הכלכלה, על הכלכלה, על פתיחה של הכלכלה בכל אותם מקומות שהקורונה שנגזרת מכך היא תהיה מצומצמת או לא תהיה בכלל. זו טקטיקה שנגזרת מהאסטרטגיה שאמרתי, ואני חושב שזה הצעד המתבקש. לטובת זה כמובן לרתום את כל הכלים, אם זה כלי מערכת הביטחון, צה"ל, פיקוד העורף ורבים רבים אחרים, וכמובן גורמים יהודיים כמו השב"כ, כמו המוסד שהיה בפעם הקודמת. אין ספק, אנחנו נמצאים כרגע בשלב שאם לא נדע לעשות את הצעדים הנכונים, מהר, נחוש, מדויק, אנחנו עלולים להידרש לצעדים, הייתי אומר בעברית פשוטה, קסאכיסטים, שיפגעו ללא ספק גם בכלכלה וגם ביכולת של כל אחד איתנו לחיות חיים רגועים, פחות או יותר, בנסיבות הקורונה. חבר הכנסת דיכטר, מקום עשירי בליכוד, עכשיו כבר שמיני, ניסיון ניהולי רחב, כרגע אתה לא שר, לא יושב ראש ועדה, ראש הממשלה אולי יטיל עליך איזשהו תפקיד להתמודד עם משבר הקורונה? ראש הממשלה טעה בכך שהוא לא מינה אותי לשר בממשלה, אמרתי את זה גם לראש הממשלה וגם בתקשורת. אני היום בכנסת יושב ראש ועדה לפיקוח על תמלוגי הגז בישראל, חבר ועדת חוץ וביטחון, חבר ועדה למיגור הפשיעה במגזר הערבי. אין לי שום כוונה לנוח ולהמתין עד למינוי שינתן לי בממשלה. בכל מקרה, כמובן, ממשיך לבנות את עתידי הפוליטי, להתמודד גם על רשות הליכוד, גם על רשות הממשלה, כל דבר בעיתו. האם אתה תתמודד על רשות הליכוד גם מול בנימין נתניהו, אם הדבר הזה יהיה בהתכנות פוליטית? אני אתמודד על רשות הליכוד ועל רשות הממשלה, כל דבר בעיתו. חבר הכנסת אבי דיכטר, תודה רבה. תודה, ערב טוב. כן, אנחנו איתכם, יונתן. קודם כל, מה שאבי דיכטר אומר, זה משהו שאני חושב ש... הוא עדיין רוצה להיות שר. יש פה משבר קורונה והוא רוצה להיות שר. קודם כל, חבר הכנסת שני פה הוא שר גם, או יושב ראש ועדה, יש לנו גם כאלה. אפילו נמצאת לנו אחת. טוב, אז בוא נגיד שלום כן. באופן מסודר, חברת הכנסת טלי פלוסקוב, הליכוד, נכון? נכון, שלום לכם. שלום. שלום לכם. והיום, בוא נתחיל קודם עם העובדים הסוציאליים. אוקיי. Okay. ניהלתם את ועדת העבודה והרווחה בעניין העובדים הסוציאליים, אתמול התארחו אצלנו באולפן, ובאמת המשבר הוא גדול. תראו, חד משמעית, קודם כל אנחנו מדברים על קבוצת אנשים מאוד גדולה, שרובם נשים, רובם עובדים בשכר מינימום. אם אנחנו מדברים היום על כך שאלף משרות
של עובדים הסוציאליים ריקות, זאת אומרת, אין אנשים שרוצים לעבוד במקצוע. 70% רוצים לעזוב בכלל את המקצוע. ולמה הם לא רוצים לעבוד במקצוע? כי התנאים שם לא מי יודע מה. גם נורא מסוכן בזמן האחרון. אנשים כועסים, כל העצבים שופכים עליהם, הם בעצם עומדים בפרונט, ואנחנו לא נותנים להם גיבוי. משהו לא בסדר כאן. לכן אני חושבת שהמאבק שהם יצאו הוא די צודק, ואנחנו כמדינה חייבים למצוא פתרונות. מה המאבק עכשיו? על מה? על השכר או על הביטחון שלהם? תראה, הם מדברים בעצם על שלושה דברים. דבר אחד, כמובן, מדברים על ביטחון שלהם, שאנחנו ניתן להם מיגון באמצעות מאבטחים שיעמדו במקומות העבודה שלהם, ובאמת ניתנו להם גיבוי, כי יש כאלה שפשוט מפחדים לצאת לעבודה, מכל מיני סיבות. שתיים, הם כמובן מדברים על תנאי שכר שלהם, שכשאני מקבלת פנייה מעובדת סוציאלית, והיא אומרת לי, אני 20 שנה במקצוע, ועדיין בתלוש משכורת שלי יש שורה תוספת למינימום, משהו לא בסדר כאן. ודבר השלישי שהם מדברים עליו, זה נושא של קורונה. תקשיבו, הם היום מספר פניות לעובדים סוציאליים בתקופת קורונה, גדל ביותר מ-60%. אותם כוח עבודה, אפילו פחות, כי יש אנשים גם שלא עובדים בגלל הילדים, בגלל אולי גיל שהוא נמצאת בקבוצת סיכון, והפניות רק הולכות וגדלות, ואף אחד לא נותן להם גיבוי, אף אחד לא דואג לתוספת, אולי לתמריץ מסוים, באמת לא להילם בתקופה הזאת, כי אני היום בדיון בוועדה אמרתי חד משמעית, שאם אנחנו היום לא נשקיע בעבודה, באנשים האלה, אז אנחנו נצטרך להשקיע פי כמה ובכמה, באותם אנשים שהם היום הם לא ייתנו להם מענה. לכן אנחנו חייבים... בוא נגיד ככה, ביטחון אני מבין, תמריצים אני מבין, אבל, את יודעת, אנחנו נמצאים במצב כך, דיברנו כל השעה הקודמת על המצב הכלכלי הכל כך קשה. זה הזמן לצאת עכשיו למאבק השכר, שבאמת, הם עושים עבודת קודש, אבל זה לא הזמן. אתה צודק. ולכן, מה שאמרתי היום בדיון, ואגב, זה התקבל ברעש מאוד גדול מצד האופוזיציה. אני חייבת להגיד לכם שהייתה שם, כמעט כל הרשימה המשותפת הייתה בדיון. אני מבינה שיש הרבה אנשים שעובדים שם, ואנשים שצריכים את השירותי הרווחה. ואופר כסיף הגיע אפילו להפגנה שלהם. נכון, ואיימן עודה היה בהפגנה. אגב, זה לא רע, אני לא רואה בזה משהו. אז אולי כשיתוף פעולה בין קואליציה לאופוזיציה בהבנת החשיבות. אני לא רואה בזה משהו רע. אבל כשאני התחלתי להגיד על הצעדים בקבלת ההחלטות כאן, לצורך העניין, אותה רפורמה בשכר, שהיא לא תהיה מיידית, ובואו, אני לא אשקר לציבור ואני לא אגיד לאנשים שמקשיבים לדיון שמחר תיפטר הבעיה. ולכן אמרתי, אם לפחות האוצר, יחד עם משרד הרווחה, שיש היום שר הרווחה שתומך בהם, שכן רוצה לקדם את תנאי עסקתם, אם הם היום יציגו לנו תוכנית תלת שנתית לצורך העניין, ואיך אנחנו בסוף כן פותרים את הסוגיה הזאת, וואו, אתם לא מבינים מה היה בדיון, פתאום קפצו עליי כל האופוזיציה, איך את מדברת על 3 שנים, צריך עכשיו, אמרתי, תקשיבו, מי שמדבר ככה, הוא עושה דברים פופוליסטיים חד משמעית, בדיוק מאותה הסיבה שאתה מדבר עליה. אנחנו היום במשבר, כן, אנחנו צריכים לעזור לאנשים האלה, אני לא אומרת לא, אבל בואו, פרה מה שנקרא, אנחנו נמצאים בגירעון, אני מאמינה שאנחנו נגיע ל-12% גירעון של המדינה. אנחנו לא יכולים בו זמנית, ובטח יהיו קיצוצים, ובטח יהיו ויכוחים. אני צריכה לחשוב איך אני פותרת את הבעיה של כולם. לכן, אני שמתי לעצמי, הצד הראשון דווקא, זה התמריץ. אם אנחנו ניתן לאנשים האלה, כמו שאנחנו נותנים לאחיות לצורך העניין בבתי החולים, זה נקרא מענק קורונה, ממש בתלוש שכר זה מופיע, אותו הדבר לתת לעובדים הסוציאליים, זה כן לתת להם את ה... אתם יודעים, אפילו תחושה... דיברת את זה מציגי האוצר על ה... בוודאי, אני הצגתי את זה, כל מה שאני אומרת לך עכשיו, גם נאמר בדיון בוועדה, ואני חושבת שזה הקו שהאוצר נכון להרגע צריך לבחור. אני הייתי היום צריכה להיפגש עם שר האוצר, לצערי הרב הפגישה, אני התחתה, אבל עדיין אני לא סיימתי את העבודה בנושא. זה עבודה כמובן מתחילה המשיך, נראה לי ב... נכון, חד משמעית, כי אני אגיד לך משהו, קודם כל הנושא הזה נדון בוועדות ולא פעם אחת. אבל כל הזמן היו דיונים מאוד פופוליסטיים. מצד האופוזיציה, אתה יודע, להגיד, אני פה כן להגן, אבל בואו, אנחנו מבינים איך הדברים בכנסת קורים ובממשלה. מי שמלווה את התהליכים בסוף זה נציגים של קואליציה. ולא פעם אחת הם אמרו היום בדיון, תראו מה הולך, כל האופוזיציה כאן ורק נציגה אחת של הקואליציה. אגב, ויאמר לזכותם של חברת הכנסת תהילה פרידמן, שהיא גם הייתה בדיון, אז הם לא ראו אותה. לא, טוב, טוב, כל הקואליציה... קואליציה של כחול לבן. אני אמרתי להם, לא, אני ליכוד, לצורך העניין, הייתה... לא, תהילה. ליכוד, והייתה הנציגה של כחול לבן. אני אמרתי שבדיונים כאלה אנחנו צריכים באמת לשים את הפוליטיקה הצידה, להיות ענייניים, ולמרות שנורא ביקשתי מהם בסוף, הם התנפלו עליי, אני חייבת להגיד לכם, ונאלצתי לסגור את הדיון, אבל באמירה מאוד חדה.
מצד אחד לעובדים, לעובדים הסוציאליים, שאנחנו כן תומכים בהם, ואני חושבת שהמאבק שלהם צודק, והם כן צריכים את התמיכה בנקודת הזמן הזו. מצד השני, אנחנו צריכים להבין שלפתור את הסוגיה עכשיו, בתקציב של 2020, זה לא יהיה. אז למה להגיד להם שזה יהיה? אבל מצד אחד, לחשוב על התמריצים האלה, מענקים חד פעמיים, כדי באמת לחזק אותם ולתת להם תחושה, אנחנו פה גם כשאנחנו צריכים אתכם כמדינה. טוב, חשוב מאוד באמת הנושא הזה, והלוואי שיפטר. את יושב ראש ועדת האתיקה, שהייתה אמורה לקום היום ולא קמה. לא, הוועדה קמה, מה שהיה צריך, קודם כל הוועדה קמה, ההכרזה של יושב ראש הכנסת על הוועדה, זה כבר צעד של שוועדה קיימת. אלא מה, היום אנחנו היינו צריכים לעשות דיון ראשון, סוג של ברכת הדרך גם מצד יושב ראש הוועדה, ואולי אני מאמין שלי כי יושבת ראש הוועדה, וזה לא התקיים כי שני חברי כנסת, דווקא נציגים של האופוזיציה, הודיעו לנו שהם לא יכולים להיות, ופשוט לא רצינו לעשות את זה ללא נציגים של אופוזיציה. עוד פעם היו באים אלינו בטענה, אתם עושים פה בלי אופוזיציה ולא מחשבים אותנו. אז הנה אנחנו כן מחשבים אותם. אני חושבת שהוועדה הזאת היא מאוד שונה מכל הוועדות אחרות. אחד, בגלל שאנחנו הולכים לדון על החברים שלנו, על העמיתים שלנו, ולקבל החלטות, ולא תמיד כולם יעבור. לא מכניס אותך אבל לפינה לא נעימה עם החברים שלך, מהקואליציה והאופוזיציה? ברור שזה יהיה מן הסתם, אבל אני אומרת, מצד אחד, אני באמת מתחייבת להיות מאוד אובייקטיבית, אני אנסה באמת לקחת בחשבון את כל הידע ואת הניסיון, גם של יור הקודם, חבר כנסת וקנין, אם אתם יודעים, עשה את העבודה הזאת, וכולם אהבו אותה, למרות ההחלטות הקשות שהוא קיבל. אני למדתי המון גם מהפרוטוקולים, מהדיונים, ואני מאוד מכבדת את האדם. הוא גם לימד אותי להיות סגנית יושב ראש הכנסת בכנסת ה-20. אז באמת, אדם אולי תקימו מפלגה ביחד. אתה יודע, אפשר להיות חברים בלי פוליטיקה, אבל אני מצד אחד מבינה שאני צריכה להיות מאוד אובייקטיבית, מצד השני אני חייבת לכם להגיד לכם שאני רוצה לתת חופש הביטוי, אני רוצה לתת לחברי כנסת תחושה שבאמת מותר, אבל עד גבול מסוים. אבל אין באמת שיניים לוועדה. אני אתן לך סוגיה, למשל חבר הכנסת איימן עודה היה בשבוע שעבר בכנס בשיתוף בכירים בחמאס ופתח, אני אומרת בכירים, אני מתכוונת לאנשים שעוסקים בטרור, טרוריסטים, כן? אני יכולה להגיד מחברים בפוטנציה. לא, הם מקבלים, סליחה, לרורי הוא מחבל, אין פה בכלל שאלה. אלה שלא מקבלים עצם קיום מדינת ישראל, הם כבר לא חברים שלנו, נגיד את זה ככה. וראיתי שאני חושבת חבר הכנסת קארי הגיש בקשה לוועדת האתיקה לדון בעניין הזה, אבל אין לכם באמת שיניים לסנקציות באמת מרחיקות לכת בעניין של חברי כנסת? או שתתקני אותי? יש. אני אתן לך דוגמאות. ועדת האתיקה יכולה לצורך העניין להרחיק חבר כנסת מדיונים לתקופה מסוימת לפי בעצם הגודלה של האווירה, נקרא לזה ככה, למרות שאנחנו לא שופטים, אבל אנחנו כן יכולים. מה שעשו לאורן חזן. נכון, זאת אומרת, הוא יכול להגיע לדיונים אך ורק להצביע. הוא לא יכול לא לעלות שאילתות, הוא לא יכול לעלות לנאום, הוא לא יכול לקחת חלק בדיונים, הוא יכול להיכנס לאולם ולהצביע, זה הכל. לפי דעתי, זה לקחת חיים של חבר כנסת מהבית הזה. זה אחד, שתיים, חברי כנסת יכולים גם לפסול שכר, ועדת אתיקה, סליחה, יכולה לפסול שכר מחברי הכנסת. אם לדוגמה, אם לדוגמה, זה ממש לא, אני לא נמצאת שם, ממש לא, אבל לדוגמה, אם חבר כנסת נהדר מהדיונים יותר ממה שזה נראה לנו אתי, הוא לא צריך לקבל שכר. אגב, גם זה היה בכנסת ה-20, אני זוכרת. אז אני כן חושבת, הרי, כן, לפטר את חבר כנסת מכהונותו כחבר כנסת, אנחנו לא יכולים. זה היום מותר. בצדק. חוק, כן, אני חושבת ש-70 ח"כים ביחד כן יכולים לעשות את זה, אבל זה כבר לא בסמכות של ועדת האתיקה, ואנחנו לא נכנסים לשם. שוב, אנחנו לא בית משפט. אנחנו צריכים לשים גבול מאוד ברור בעיניי, בין פלילי לבין אתי, מצד השני, אנחנו יכולים להיות הגורם שאולי יחסוך מחבר הכנסת עניינים פליליים. לצורך העניין, אותם העניינים של חיים קאץ שאנחנו יודעים שהוא יסתבך. אם הנושא שלו היה עובר בוועדת האתיקה, וועדת האתיקה הייתה מקבלת זה שהוא צריך להעביר הצעת חוק שאיכשהו אולי נראית לעין כניגוד עניינים וכן הלאה, אז היינו חוסכים מבן אדם הזה הרבה בעיות בעתיד. זאת אומרת, אני כן חושבת שלוועדת אתיקה יש כובד משקל לא קטן. אנחנו כן יכולים מצד אחד למנוע מחבר הכנסת הסתבטות עתידית, מצד השני אנחנו יכולים להגיד לחבר הכנסת, אני לא מקובל עליי כשאני שומעת מחבר הכנסת דברים פשיסטית, נאצית, גזען,
זה מילים בעיניי שבבית המחוקקים היום אסור שישמעו. אבל זה, וחברי הכנסת צריכים לדעת. יש הרבה כוח לוועדה הזאת. מי ערב שלא תשתמשו בכוח הזה, תודה, לסתום פיות. לא, מה, אסור להגיד גזען על חבר כנסת? את מעקרת פה את כל הטיעונים העיקריים של חבר כנסת הערבים, שזה הטיעון העיקרי. נכון, אבל אני חושבת אחרת. אני באתי גם, אגב, אתם יודעים, כשאני דיברתי עם יו"ר הכנסת, ובאמת, כבוד מאוד גדול לקבל ממנו את הזרי ההחלטה שלו. וכשהוא אמר לי, את יודעת, אחד מהשיקולים שלקחנו בחשבון, כשהשם שלך עלה כיושבת ראש, זה איך שניהל דיונים בכנסת ה-20. אני הייתי יושבת ראש, סגנית יושב ראש הכנסת, ואז כמובן ניהלתי. אני הייתי, השתדלתי מאוד להיות מאוד עניינית, ומאוד אובייקטיבית, גם כלפי הקואליציה וגם כלפי האופוזיציה. מצד אחר, כשהייתי צריכה לחתוך, הייתי חותכת גם לאלה וגם לאלה. ולכן אני אומרת שוב, גם פה בעיניי זה מה שיהיה. ואני כן חושבת שמילה פשיסט וגזען ונאצי לא צריך להישמע בכותלי הבית הזה. זו האמירה, זה באמת אני מאמין שלי. טוב, בוא נדבר קצת על קורונה. דיברנו, אני חושבת, אנחנו חייבים להיכנס לעניין הקורונה, יש המון ביקורת על תפקוד. אנחנו נתקיע אותה בחוץ, יש גל שני. או שזה המשך של הגל. ממש קידשת לי. וצריך לומר, יש ביקורת גם כלפי שר הבריאות ושר האוצר על התפקוד, ובאופן כללי, הממשלה שהיה זמן להיערך, לא נערכו, ועכשיו אנחנו נמצאים בסוג של קטסטרופה או תחושה של קטסטרופה בציבור, ואני חושבת שהכי חשוב זה אמון הציבור. הציבור קצת כבר לא מאמין. חד משמעית, אמון הציבור זה דבר חשוב לנו, לפוליטיקאים, בכל אופן, מן הסתם. תראו, אני חושבת שכשאנחנו היינו בגל הראשון, אנחנו הצלחנו להתמודד בצורה בלתי רגילה. גם דיברו עלינו בכל העולם, הנה תראו ישראל עם כל זה, מספרים מצוינים. אבל, איפה לפי דעתי התחלנו, נקרא להיכנס לבעיה? בזה שנשברנו מול הציבור. אנחנו שמענו את קול של הציבור, לאלה שנשארו לעבודה, ואלה שאין להם מה לעשות עם הילדים, ואלה שסגרתם לנו את זה, וסגרתם, ואין לנו חיים בכלל, ואיך אתם לא נותנים לנו. ואז נשברנו. אני אומרת, אנחנו, כי זה פוליטיקאים, מכל זה ממשלה מצד אחד, וגם אנחנו, חברי הכנסת שהיינו מקבלים החלטות כאן. ומאוד מהר פתחנו את הכל, מאוד מהר רצינו לחזור לחיים הנורמטיביים. אז את מסכימה בעצם מה שסיגל סדצקי אמרה, שפתחו מהר מדי את המשק, מהר מדי יחסי למקומות אחרים ורחב מדי, ובעצם זו הייתה טעות. היא איש מקצוע בעיניי. אני פוליטיקאית, בדרך כלל, וככה זה נהוג, פוליטיקאים מקבלים החלטות אחרי ששומעים את הדעה המקצועית של אנשים שעובדים בתחום, שמבינים את העניין, שהם אנשי מקצוע בתחום הזה. ואני חושבת שההחלטות שהתקבלו גם אז וגם היום, הם כן בהתייעצות של אנשי מקצוע, וגם הם כן ויתרו, וגם הם קיוו שאנחנו כבר אחרי, והם קיוו גם שאנחנו חוזרים. הרי קורונה זה לא משהו שעברנו פעם, ואין אנשי מקצוע בקורונה. אנחנו כולנו, מה שנקרא, הולכים, טועים, חוזרים, ממשיכים, טועים, חוזרים, ממשיכים. אין מה לעשות, אף אחד לא ידע לתת פה באמת פתרונות ולהגיד זה נכון וזה לא נכון. ולכן אנחנו נמצאים בסיטואציה כזו, כי באמת שחררנו לציבור, רצינו שמאוד מהר נחזור לחיים, רצינו באמת כמה שיותר מהר להחזיר את כלכלת מדינת ישראל למה שהיה, אבל בסוף אנחנו כולנו רואים שזה לא קורה, להפך, אנחנו חוזרים עכשיו אחורה, ואם אנחנו כולנו, גם הפוליטיקאים וגם הציבור, לא נדע לקחת אחריות על כל צד שאנחנו עושים, גם בקבלת ההחלטות וגם בהתנהגות של יום-יום שלנו, לצערי הרב לא נתקדם. אנחנו חייבים להחזיר את הכלכלה של מדינת ישראל למה שאנחנו. אנחנו צריכים להחזיר מקומות עבודה, אני שומעת את ראש הממשלה, כשהוא אומר, יש לי היום שלוש סוגיות שעומדות על השולחן. מקומות עבודה, מקומות עבודה ומקומות העבודה. כי מן הסתם אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו עכשיו לא נתחיל לחזור לגלגלים שהיינו רגילים אליהם, המדינה תהיה בבעיה. גם מבחינת התקציב שאנחנו לא נדע אחר כך ולא נצטרך לחתוך לציבור, ואני לגמרי מתנגדת בתוקף בעלת מיסים. אנחנו צריכים למצוא את הדרך להחזיר את הכלכלה שלנו למקומם לא על חשבון הציבור. ויש איך, ויש פה אנשי מקצוע שמבינים. אבל זה ייקח זמן, זה בעצם... ברור. לא, זה חייב להיות, חייבים פתרונות מיידיים בעניין הזה. אני מפנה את השאלה הבאה לכל חבר כנסת שאני מראיינת, וזה נושא שאני לא מבינה למה לא נוגעים בו. המגזר הציבורי השמן, אלה שמרוויחים את המשכורות הגבוהות, מעל 30,000, מעל 25,000, בוא נגיד מעל 30,000. למה לא נוגעים בהם גם פנסיות תקציביות? אגב, התראיין אצלי חבר הכנסת עוזי דיין, הוא אמר לי, יש פנסיה תקציבית, ביקשתי וזה חולה, זה צריך לעבור בחקיקה, במיוחד מי שיש לו... נכון.
נכון. אז למה לא נוגעים במגזר הציבורי? רק המגזר העסקי נושא בנטל. אתה יודעת מה? אפילו לא במגזר ציבורי, רק לא רק חברי כנסת. יש כל כך הרבה חברות ממשלתיות. אני רוצה להגיד לכם משהו. כרגע אנחנו יודעים, בכל אופן, זה משהו שאני שמעתי בישיבת סיעה האחרונה, ראש הממשלה אמר שאני מכין תוכנית כלכלית רחבה, ששם אנחנו נראה צעדים קונקרטיים. מאוד יכול להיות, אני כמעט בטוחה שכן יש שם הנושא של פגיעה במגזר ציבורי כזה וכל, אבל עוד פעם, לא באלה שלא מקבלים כלום. תבינו, המגזר ציבורי הוא כל כך שונה. יש אנשים, כמו שאת מספרת, אבל אני יודעת שיש אנשים שאין להם מה לאכול. זאת אומרת, אנחנו צריכים פה לקבל החלטה מאוד חכמה, דיפרנציאלית כמובן, לא ללכת רוחבי על כולם. ואני מאמינה שאנחנו כן נשמע דברים שאת בעצם מצפה לשמוע. בוא ניתן לממשלה את הזמן לעשות את העבודה, להכין לנו תוכנית, להציג לנו תוכנית. חבר הכנסת פלוסקוב, היה להם חודשיים. יש לנו כותרת, אבל יש לנו כותרת. חבר הכנסת פלוסקוב מעריכה שכן תהיה פגיעה בבעלי השכר הגבוה במגזר הציבורי. אני חושבת שזה מה שצריך להיות, ואני שוב פעם, בגלל שאני יודעת שעובדים היום על התוכנית הזאת, ואיפשהו מקור אנחנו חייבים לחפש, אז אני חושבת שכן, ואני דווקא חושבת שהרבה אנשים מהמגזר הזה, הגבוה הציבורי, יגידו שאני מוכן לתרום למדינה ולאנשים שאין להם בכלל. אני מצפה שהם יקומו ויגידו את זה עכשיו. אני גם, הם צריכים לבוא ולהגיד, כן, תקשיבו, אנחנו צריכים עכשיו לעבוד ערבות הדדית. את רואה את הסברים בנמל אשדוד, מסכימים לוותר על ה-90,000 שקל שלהם ולרדת ל-15,000. אני עדיין לא חברה שלהם, אז אני לא יודעת. את עכשיו חבר הכנסת של הליכוד. נכון, אבל אתה יודע מה? למרות שבתעשייה האווירית, שמענו שיש הרבה קיצוצים וגם פיתורים. בבקשה, 900 אנשים מפטרים משם, נכון? אני חושבת שאנחנו באמת צריכים היום לקום ולצאת צד, יד אחד לשני. אנחנו חברה אחת, אנחנו מדינה אחת, אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו היום לא נתמוך אחד בשני וכל אחד בחלק שלו, גם אנחנו חכים, יש הרבה קבוצת חכים שוויתרו על תוספת שכר לצורך העניין, אני אחד מהם, ואין לי בעיה עם זה, כן, למרות ששוב, אנחנו לא מדברים כרגע על חכים, אבל אנחנו עובדים קשה, אבל צריך לעזור לאנשים ולתמוך לאנשים האלה שאין להם מה לאכול, ולחד הוריות ולקשישים, ואני מקבלת אין ספור פניות שבאמת עוזרת להם לפתור את הבעיות האלה. אבל אם הצעדים האלה... לא סתם לקחת מקום שני במדד החברתי, המשמר החברתי של הכנסת. כן, אני גם בכנסת ה-20, הייתי 4 פעמים ברצף, במקומות מאוד... אז את מבינה קצת בחברה. אני, הלב שלי, אני באתי לפוליטיקה בשביל זה. ליכוד! אני באתי לפוליטיקה כדי... לא, אומרים שבליכוד הם חברתי. אני באתי לפוליטיקה באמת לעזור לאנשים שזקוקים לעזרה הזאת, אני שם לצידם ולמענם, ולא סתם, אני לא נכנסתי לוועדת הכספים כדי לקבל את האייטל, נכנס לוועדת העבודה הרווחה, לעשות יחד עם חבר הכנסת חיים כץ, שהוא גם כן לפי דעתי מתאבד על אנשים האלה. אני רואה דיונים בוועדות האלה, אני רואה איך הצעת חוק נכנסת לוועדה, ואיך אותה הצעה יוצאת מוועדה. אתם לא מבינים, בזמן הדיונים הוא מצליח לגייס ועוד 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 ועוד. ובאמת, זה כיף, זה כיף לא נורמלי שאני היום יכולה להגיד לבן אדם שההבטלה שלו הייתה נגמרת מחר, שהוא ממשיך. לאותו קשיש שעבד, ובגיל 67 עבד, והוא נשאר ללא הבטלה, שכן המדינה דואגת לך, ואנחנו מעריכים את זה עד 16 באוגוסט, עוד ועוד ועוד. זה באמת, זה סיפוק מעבודה קשה שאנחנו עושים, ונמשיך לעשות את זה למען הציבור שלנו. חברת הכנסת טלי פלוסקוב מהליכוד, תודה רבה. גם לכם, תמיד כיף להיות בערוץ 20. אופה, תודה. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לראות קטע מאותה ועדה, עבודה והרווחה, דברים של חבר הכנסת אופיר סופר, אנחנו מיד נראה את הדברים. קודם כל אני מברך על הדיון החשוב הזה. אני אגיד גילוי נאות שאשתי גם היא עובדת סוציאלית, משום כך אולי אני גם חווה את המצוקה, כי אולי זה בחצי משרה, אבל בסוף העובדת הסוציאלית עובדת כנראה יותר ממשרה בפועל, ואני אגיד יותר מזה, בדרך לכאן חשבתי בעצם אם היא משובטת או לא שובטת, כי מצד אחד, כי כמו כולם, הם בקושי אמיתי, האם לשבוט או לא לשבוט, כי בסוף מדובר בהצלת נפשות, ושיחת הטלפון שלה לפעמים יכולה להציל נפש אמיתי, ומצד שני, באמת הגיע הזמן לעשות סדר בעניין הזה. עכשיו, אני אגיד, אני כל הזמן מדבר על זה שהממשלה לא מתכננת את המשבר הזה, אז אני חושב שהנושא של חיזוק מחלקות הרווחה, זה אחת הדוגמאות לזה שהממשלה לא מתכננת את המשבר הזה. כי לפני 3 חודשים או 4 חודשים, אני לא זוכר, בוועדת הכספים, דיברנו על זה, שצריך לחזק את מחלקות הרווחה, כי כנראה אנחנו נפגוש יותר אלימות במשפחה, יותר נוער בסיכון, יותר פשיעה בגלל המצב הכלכלי, והיה ברור שנצטרך את זה. האם נעשה עם זה משהו? לא יודע, אנחנו נחליט מהיום למחר, אנחנו נדאג שהממשלה תוכל להחליט החלטות עכשיו, והכנסת תאשר רטרואקטיבית,
אבל דבר אחד אי אפשר לעשות, אי אפשר לתכנן קדימה. אני שאלתי הבוקר את אחת ממובילות המאבק, מדוע עכשיו, כשכולם, מה שנקרא, במצב כלכלי לא פשוט, עכשיו אתן מבקשות את העלאה בשכר. והיא אמרה לי, ושמעתי את זה, שמעתי אותה אומרת מדם ליבה, שהם צריכים לאייש תקנים, זאת אומרת, היא אמרה לי, יש כ-800 תקנים ברשויות המקומיות שהן לא מאוישות. יש אוסית אחת שמחזיקה קריה אחת שלמה בצפון, אחת מהקריות, נותנת שירות ל-50,000 תושבים. זאת מציאות שהיא לא נורמלית. ולכן אנחנו מדברים כאן, אז זה לא מה שנקרא לטפל עכשיו בטווח הרחוק בעובדים הסוציאליים, שזה דבר חשוב, אלא זה חלק מהותי מטיפול במשבר הקורונה עכשיו, זה לחזק את העובדות הסוציאליות, לחזק את הרווחה. אני מציע בכלל, סיום? אני מסיים, נגעת שיכול להיות שבגלל, את אמרת, או חברי ניצן אמר את זה, שיכול להיות שבגלל שהמקצוע הזה הוא ברובו נשי, זה בעיה, זאת אומרת, אני אומר, זה בעיה שככה אנחנו מתייחסים לעניין הזה בצורה כל כך מרובטת, ואני גם כן הרערתי בכך לא מעט. אני חושב שצריך, הם ראויות, הם גם ראויים לשליחות הזאת ולכבוד, אנחנו צריכים לתת לשליחות הזו את הכבוד הראוי לה, וזה צריך לבוא לידי ביטוי, אין בשכר ואין במוגעים. טוב, אלה הדברים של חבר הכנסת אופיר סופר. צריך להגיד, שאלו אותי בזמן הפסקת סליחה, בזמן שראינו את אופיר סופר, שאלו אותי מה זה המגזר הציבורי, מה הכוונה. אז נסביר. תדייקי, כי המגזר הציבורי זה כמעט 700,000 איש. כן, אז בוא נדייק, אמרתי את זה, נגעתי בזה אתמול, אז ניגע בזה שוב. המגזר הציבורי, נגיד חבר הכנסת אופיר סופר מדבר על עובדות הסוציאליות, שבאמת, ראינו אתמול עובד סוציאלי, דיבר איתנו על משכורות של 7, 8, 8.5, אנשים שנמצאים 20 שנה במערכת. אנחנו לא מדברים על אלה, וגם לא על עובדי הוראה, שגם אנשים שעושים עבודת קודש ומרוויחים במשכורות מאוד נמוכות. אבל במשרד החינוך למשל, אגב, 45 מיליארד, התוכנית של ישראל כץ, 45 מיליארד, ששבוע שעבר הוא אמר שיגעו במגזר הציבורי, וזה מתייחס דווקא לעובדים הפשוטים, לאלה שמרוויחים מעט. לא בזה אנחנו רוצים לעסוק, השר ישראל כץ, לא בזה אנחנו רוצים לעסוק. אנחנו רוצים לעסוק באלה שמרוויחים במגזר הציבורי, 25,000-30,000 פלוס. וגם במשרד החינוך יש אנשים, אתה יודע, יש להם כל מיני טייטלים. הם מפקחה, זה לא נכנס לעבודה של אנשים, אבל אנשים שנמצאים המון שנים במקצוע, מרוויחים משכורות מאוד גבוהות, ואתה יודע מה, אני גם אעזוב את משרד החינוך, דיברת על מי שנמצא בנמלים, ודיברנו... שבועות ממשלתיות. כן, ודיברנו על שופטים, ובחירים בצהל, ובחירים בצבא, סליחה, במשטרה. באנשים האלה, שמרוויחים את המשכורות הבאמת, באמת, באמת גבוהות, צריך לחתוך, לקצץ, אפילו 10%, 15% בתקופת הקורונה. הרי תראה, עצמאים בקריסה. כל המשק, אגב, כמעט רוחבי, כל המשק המגזר העסקי. עכשיו, האנשים האלה חיים בסרט אחר. הם לא יודעים מה קורה. הם מקבלים משכורת דופקת, אותו דבר, פנסיות תקציביות. אנשים שקבלים פנסיות תקציביות, עשרות אלפי שקלים בחודש. תבואו בתקופת הקורונה ותוותרו. אתם לא יכולים לחיות בעולם אחר, אצלכם הכל טוב, המשכורת דופקת, ואנשים סובלים. מדינת ישראל פה? צריכה להתיישר, המגזר הציבורי קרא לראש הממשלה נתניהו לפני שנים, האיש השמן הזה צריך לעשות דיאטה רצינית, ומי שצריך לתת את ההנחיה זה נבחרי הציבור. ועל זה אני מדברת שאני אומרת מגזר ציבורי, מי ששאל אותי במהלך הדברים של אופיר סופר, אלא, לזה אנחנו מתייחסים. בוא נדבר שנייה על גם האוסים, ושביתת האוסים והאוסיות, אוקיי, זה, יש גם גברים וגם נשים שם. ב-2011 זה הייתה פעם אחרונה, כמדומני שהם שבתו, ואחרי השביתה שלהם, שופרו תנאי השכר והכל, והם הגיעו היום ל8, זאת אומרת שבאמת, אני מסכים איתה לגמרי שיש את האנשים שהם לא מרוויחים הרבה, ונותנים את הנשמה שלהם, ואפילו בוא נעזור את 123,000 עובדי ההוראה, שרובם ככולם נותנים את הנשמה והכל, למרות שהנציגים שלהם ביישובי ראש ההסתדרות לא בדיוק הכי מסבירי פנים. אבל כן, יש כאן הרבה חברות ממשלתיות וכל מיני תעשיות ביטחוניות. עכשיו תשמע. במקומות כאלה שאין כל כך... אתמול חבר הכנסת רם בן ברק התראיין אצלנו בשידור, ושאלתי אותו לגבי... אותו דבר. כל חבר כנסת שיגיע אליי, הוא יישאל לגבי הדבר הזה. כי לדעתי, בורחים מזה. כי זה קבוצות כוח. עכשיו הוא רואה את זה מקורשמנת מרועיינים, אף אחד לא רוצה לבוא עכשיו. יבואו. זה קבוצות כוח, וזה אנשים שמשפיעים מאוד על הפוליטיקאים, אנחנו יודעים את זה, ועובדה שלא רוצים לגעת בהם. אתמול חבר הכנסת רם בן ברק התראיין, והוא גם מרוויח פנסיה תקציבית, אגב. בסדר, זה קיים, זה לא משנה, כן, לא, זה קיים. ושאלתי אותו, מה דעתך בנושא? אז הוא אמר, כמובן שאם תעלה הצעה, אני אתמוך. אמרתי לו, אוקיי, אתה אופוזיציה, תגיש הצעת חוק. הכי קל, אבל ככה. אז מה הוא אומר?
אנחנו נראה מה שר האוצר, איזה רפורמה הוא מציע, ונראה אם זה... זאת אומרת, אבל אתם האופוזיציה הנושכת, אתם רוצים להטיב עם הציבור, תבוא ותגיש הצעת חוק. נחכה לשר האוצר. זו הגישה. זו הגישה, ונמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. טוב, פרסומות. פרסומות, ונשוב. טוב, אנחנו נעבור למליאת הכנסת? כן, בואו כן, נראה מה קורה שם. כן, מליאת הכנסת, דברים שאמר חבר הכנסת עודד פורר מוקדם יותר היום. אדוני יושב ראש, חבריי חברי הכנסת, ראשית צריך להבין שלכל הצעת חוק יש מחיר ומישהו צריך לשלם אותה. עכשיו התנאים, וזה חשוב לי שתשמע דווקא הרב גפני, התנאים שאתה הקראת, אדוני הרב גפני, התנאים שאתה הקראת בנושא נציבות שירות המדינה, אלה לא תנאים בחקיקה, אלה תנאים שנציבות שירות המדינה הכילה על עובדי המדינה, ומי שמשלם בסוף את ימי המחלה האלה, זו מדינת ישראל. אפשר להתווכח נכון או לא נכון. אני בעניין הזה אומר, אם המדינה החליטה שהיא נותנת, רוצה לתת, תיתן, יכול להיות שפה צריך לתת שוויון. אבל בסוף אתה מגיע למעסיק הפרטי, ואתה אומר לו שאם עכשיו שיש שני בני זוג, ולא שניהם עובדים, אחד החליט שמעניין אותו הפילוסופיה היוונית העתיקה, והוא לומד פילוסופיה יוונית עתיקה, ובגלל שהוא לומד פילוסופיה יוונית עתיקה על מחלת ילד, לא הוא יישאר לשמור, אלא העובדת יישאר לשמור. מי ישלם את ימי המחלה האלה? מדינת ישראל? לא מדינת. טוב, הייתה לנו תקלה קטנה, זה לא קטע מהיום, יש לנו תקלה קטנה, אנחנו נסדר את זה. אבל לגבי מה שאמרת מקודם, כן. אני רוצה להגיד לך משהו. המגזר הציבורי, לא כל המנופח, אבל החבר'ה שמרוויחים שם מסכורות גבוהות, בהחלט חייבים לקצץ ולקצץ חד. אני כבר שומע יותר ויותר גם אנשים שכבר מתחילים להתרעם על זה, וזה הופך להיות מסה יותר מדי גדולה. אגב, זה צריך להיות הנושא, זה צריך להיות, לדעתי, בעניין הכלכלי, הנושא העיקרי. לא פרנסה לא מעניין, כמו שאומר אחד חבר לסמה אופוזיציה. כי שוב, אנחנו חיים פה בשני עולמות מקבילים, זה לא ייתכן. אבל התוכנית צריכה להיות גם מאוד דיפרנציאלית. אני מגיע מתחום התרבות שקרס לגמרי, אני רואה את התיירות שקרסה לגמרי, יש תחומים שזקוקים לא לעזרה, אלא להנשמה ממש, זאת אומרת, להזרים להם תקציבים עכשיו, לא עוזר לחלק כסף, זוכרת שבהתחלה ביבי חלק 500 שקל, אם את זוכרת בהתחלה, זה היה כזה מתנת חג מולד בפסח. נכון, לכל ילד. דמי חנוכה. אבל זה, היום אנשים צריכים באמת להביא כסף הביתה, ו... למי שיש קצת כסף, זה הזמן גם לתמוך בעסקים קטנים, וזה גם הקריאה, אגב, לעסקים קטנים ישראלים, קחו, תמציאו את עצמכם מחדש, אם אתם מסעדה שלא יכולה להאריך בחוץ, קחו, תעשו פיקניק בחוץ, אגב, אני, אתה יודע מה, בוא. ושגם מי שיש לו מספיק כסף, שילך לקנות רק בעסקים ישראלים, ולממן את החבר'ה אלה, ושבאמת, הם כרגע, אנחנו יושבים עליהם, והם קורסים אחד אחרי השני. אתה יודע מה, אז אני כל פעם, אני מציפה פה המון את העניין הזה, של שר האוצר והממשלה וכולי, ונגיד גם, נכון, בעלי עסקים, הרי מי שהולך לדרך עצמאית, ונראה לי ששנינו בדרך הזאת, מי שהולך לדרך עצמאית צריך לדעת שהמציאות היא קשה, היא, לפעמים יש עבודה, לפעמים אין עבודה, זה לא אדם שכיר שהוא... וזה בחירה. עצמאים הם עושים בחירה. זה דור וואי שלנו. נכון, עצמאים עושים בחירה, ואני אומרת, אתה צודק בעניין הזה. מעבר לזה שהממשלה כן צריכה לפתור כרגע נקודתית את העניין, יש פה גם אחריות לבעלי עסקים, מסוימת, ואני לא מדברת על אלה שכרגע לא רואים, אתה יודע, את היום, את העוד יומיים, מה יקרה עוד יומיים. אבל צריך לדעת שהקורונה פה... יש אנשים שלא הוציאו חשבוניות מאז פורים. נכון, הקורונה פה לעוד זמן רב, ואנחנו צריכים לדעת להתמודד, ולכן גם מי שעוסק בתחום התיירות וההופעות וכו', אז כן, צריך... המדינה צריכה לעזור, אבל תחשבו... שאנחנו הולכים לחיות עם הקורונה הזאת לעוד תקופה. אגב, ולא לסמוך, באמת, הבנה. לא לסמוך על המדינה. כי אנחנו רואים את המדינה, כן. המדינה, פעם אחת שבדקתי, כסף לא גדל על העצים, כן. ויש בסופו של דבר משאב מוגבל פה בתוך, שזה התקציב. כן. וכל סקטור חייב שיעזרו לו, וכולם בונים למדינה, אבל נשים את הדברים על שולחן, לא, אין למדינה, לא אין מספיק כסף, להחזיר את כולם לרמת חיים שלה. למרות זה... שאמרנו קודם. שמה? שאמרנו קודם. המדינה? עברו 16 מיליארד, 14 מיליארד, 600 מיליון לא עברו. זה דברים שביוקרטיה שחייבים... שיעברו, תשחררו את הכסף לאנשים. ברור שיוציאו את הכסף הזה, אבל גם האנשים, אסור להם להסתמך רק על זה. וגם מי שיש לו כוח קנייה, שכל אחד מאיתנו יש כוח קנייה, הרי את קונה ברשתות כאלו ואחרות. כן. תממנו בעיקר את החבר'ה הישראלים הקטנים, שהם צריכים את העזרה הזאת. יאללה, בוא נראה דברים של בועז, חבר הכנסת בועז טופורובסקי.
טיפה הוראות, ימנעו מהם להגיע לכנסת, זה כבר משהו אחר. אני בא ואומר, זה עוד תהליך הרסני להרס הדמוקרטיה. לא קיבלנו כאן פעם אחת הצעת חוק אחת שבאה להטיב עם האזרחים, שבאה ואומרת בוא ניתן להם כסף, ואת זה ביקשו להקדים בכל הקריאות. זה לא קרה אף פעם. לעומת זה, עכשיו לפני שעה אנחנו מקבלים חוק שאומרים לנו להקדים אותו בכל הקריאות, שרוצים לחוקק אותו כמה שיותר מהר, כדי שכבר היום ראש הממשלה יוכל לתת הוראות, והוראות האלה יהיו חייבות להיות מבוצעות, בין אם זה על ידי המשטרה, הצבא או השבק, ורק אחר כך, אם זה לא יהיה לנו, אולי אנחנו נועיל בטובנו להתכנס ולשנות דברים, אם ייתנו לנו להתכנס. ככה זה בדיוק האסון, זה בדיוק הבעיה שעליה אנחנו מדברים. כשאנחנו היינו כאן בדיון על האיכון של השבק, אתם באתם והסברתם, גם אתה אדוני היושב ראש, גם היועצים המשפטיים, אמרתם אנחנו צריכים את המעקב של השבק כדי שלא נעשה דברים פוגעניים יותר באזרחים, כדי שלא נגביל את הפעילות שלהם, כדי שלא נסגור להם את העסקים, כדי שלא נגיע לסגר, כדי שלא נצטרך לעקוב אחריהם, כי באיכון הזה של השבק נדע בדיוק כולם מי שהיה ולסגור את כל הפינות. אבל הנה, עבר האיכון השבק, היום ונורא בניגוד לדעת השבק, והנה באה הקליפה הבאה בהרס הדמוקרטיה, שאתם באים ואומרים, בוא ראש הממשלה יושב, יגיד אוקיי, בוא נסגור את כל המסעדות בתל אביב, בום, צריך לסגור את כל המסעדות בתל אביב, בוא נעשה רגע, יכולות אולי מפגינים בבימה, בוא נסגור את כל הכניסות לתל אביב, אז לא אגיד לא מפגינים, אבל לא יהיה אפשר להגיע להפגנה, בוא נסגור את ירושלים ואז גם אין כנסת, אז בוא נוציא את הכנסת הזאת לחלט, בוא נוציא את הדמוקרטיה הישראלית לחלט, ובואו, אני אומר לכם, אתם חברי קואליציה, אתם התבקשתם, אני יודע, יש כאן חלק חברי כנסת ותיקים יותר, חלק חברי כנסת ותיקים פחות, כל הדברים האלה לא משנים. האחריות על הדמוקרטיה היא על הידיים שלנו ושלכם, על הידיים שלנו. עובדתית, אתם קיבלתם לפני שעה דרישה להצביע בעד חוק שאף אחד מכם כנראה לא קרא, אבל גם אם קראתם, אתם מבינים שזה חוק שהוא פוגע בדמוקרטיה, שהוא מחליף סדרי שלטון. במקום שהכנסת תחוקק, זה לא נכון, אתה פשוט מטעה את הציבור. הרשות המבצעת, זה פשוט לא נכון. אתה פשוט מטעה את הציבור. היא קובעת. אבל זה פשוט לא נכון. מכיוון שרוב החוקים במדינת ישראל קובעים היום, יש פה עוזר של שר לשעבר, שאתם יודעים, גם בעצמכם אתם יודעים, ששרים חותמים על אין ספור צווים בלי אישור הכנסת. אין סוף צווים. לא, אבל זה מכיר חוק. לא מכיר צווים מוגבנים כאלה, שמקבלים את האזרח, מדינה בלי שתהיה אישור של הכנסת. ואני מזכיר לכם שהכנסת כן דנה בצווים האלה. בהחלטו הבלעדית לסגור את המשק, הוא יגיד שלום, המשק סגור, ועכשיו אנחנו נתנו לו את הסמכות. זה גם לא נכון. עוד פעם, זה מה שקורה במשטרים האפלים ביותר, שהפכו דמוקרטיות למשטרים האפלים ביותר. עד עכשיו הכנסת הזו לא מנעה, יש לכם בקואליציה רוב דורסני, יש לכם בקואליציה רוב להעביר כאן מה שאתם רוצים, ועובדה שסעיף 98 הפעלתם יותר פעמים שאפילו 10 שנים אחורה כשלא יהיה לכם, יש לכם את הרוב, אף אחד לא מונע מהממשלה הזאת לעשות שום דבר, גם לא רק זה, כשיש דברים שהם נכונים גם האופוזיציה תומכת, כי אנחנו מבינים שזה מצב חירום, אבל אתם מביאים לכאן חקיקות דורסניות על זכויות אזרח, אבל אני לא רואה חקיקות דורסניות על זה שמביאים כסף לאזרחים, מצילים את העצמאים ואת השכירים, את זה שאנשים מצילים אותם, גם זה ועדת הכנסת. אנחנו מזמינים אותך לראות כמה אנחנו מצילים. איפה אנחנו כאן? לא ראינו שום. אנחנו מצילים, לא אתה. לא הייתי בהקדמת דיון. אתם מצילים. תנו לי צופה אחד שאומר איזה מזל ממשלת ישראל הצילה כלכלית אותי מהארץ הזה. כדי שאזרחי ישראל יהיה להם טוב יותר. תודה רבה. בספרי הימים, כמי ששותפה להרס הדמוקרטיה הישראלית. זה מה שאת נכתבת. שלא תגידי לא אמרו לה. שלא תגידי שזה לא היה מול הפרצוף שלה. זה מה שאת נכתבת כשאת תרים איתי את בעד משהו שעוד פעם לא קראת, שפוגע ומשנה את סדרי השלטון בדמוקרטיה הישראלית. תודה לחבר הכנסת טופורובסקי. טוב, אלה הדברים של חבר הכנסת טופורובסקי, מצטרף אלינו עכשיו, שים לב, רעיון ראשון בזמן כנסת, צעיר חברי הכנסת בכנסת ישראל, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, יש עתיד. יש עתיד תלם. לגמרי, וגאה להיות יש עתיד תלם.
טוב, בוא נפתח... אני רוצה לספר לך סיפור. בבקשה. ישר אליי עם חבר שלי, אמר לי, תשמע, אני גר היום ברחובות, והוא אומר לי, תשמע, אני רוצה אולי לעבור לכיוון רחובות שם, לאזורים, יש מצב שרוצה לי סיור ביום שישי, לראות דירות. אמרתי לו, נשמע, אתה גר באמצע תל אביב, במקום... זה לי, אין לי כסף. יקר לי לגור עכשיו באמצע תל אביב. תסביר לצופים, למה הוא שאל אותך על... למה? דובוב שאל אותי על סוחרי דירות, כי היום בדיוק קיימתי דיון, יזמתי דיון בוועדת הכלכלה של הכנסת, בנוגע למצוקת סוחרי הדירות בישראל. את העובדה שאני צריך חברי הכנסת, יערה כבר ציינה את זה, ואני רואה את כל החברים שלי קורסים כלכלית, לא מצליחים לסגור את החודש, חוזרים לבית של ההורים שלהם, ואנחנו אומרים חד משמעית שהמדינה צריכה להתייחס לבעיה הזאת, למצוקה הזאת, לגבש תוכנית סיוע, שאגב, היא לא מדברת על סכומים אסטרונומיים של להכניס יד לכיס של התקציב המדינה, אלא למצוא פתרונות יצירתיים שמגובשים בכל רחבי העולם ומיוסמים. מה, עזרה בשכר דירה לאנשים? זה אחד מהדוגמאות היותר רדיקליות. אני מדבר למשל על, תכף דוגמה אחת להצעה שאני רוצה לתת, שימוש בפיקדון. לכל רוב... פיקדון של... פיקדון שכל סוחר נותן כשהוא נכנס לדירה, לבעל הבית שלו, זאת אומרת שהוא כבר נמצא, הסכום הזה כבר הוצא, ועכשיו כשיש משבר כלכלי ואי אפשר לשלם שכר דירה, אפשר לנצל את הפיקדון הזה ולתת איזשהו חוט חמצן לחודשיים שלושה, ולאפשר לאותו בעל בית לנצל את הפיקדון בתמורה לשכר דירה. אבל אז אתם נכנסים להסכמי שכר דירה, כי יש אנשים שאין להם פיקדון בשכר דירה. נכון, זה אחד מהדוגמאות של אלו שיש להם פיקדון לשכר דירה יוכלו לנצל אותו. אבל ההצעה שלי שאני אניח אותה מחר לשולחן הכנסת מדברת על עוד שלל פתרונות יצירתיים שלא מדברים על התערבות מדינה. לפני כן אני אגיד לך שהיום באתי בראש פתוח לוועדת הכלכלה של הכנסת. רציתי לשמוע ממשרדי הממשלה האם הם מכירים את המצוקה של סוחרי הדירות של הצעירים ושל הסטודנטים במדינת ישראל, ואיזו עבודת מטה ואיזה פתרונות ממשלתיים מוכנים או נמצאים בתהליכי הכנה. אני הופתעתי מאוד לגלות שהממשלה לא הנחתה, היא לא מכירה את הצורך הזה, היא לא הנחתה את המשרדים ואת הפקידים לייצר עבודת מטה ולמצוא פתרונות שמיוסמים ברוב מדינות המערב, והפתרונות האלה אמורים לסייע לצעירים לסגור ולסוחרים שאינם צעירים. איזה פתרונות? אם תהיית אומר לא... שליש מהישראלים סוחרים, גרים בדירות סחורות. לא ייתכן שמדינת ישראל לא תתייחס ולא תיתן מענה כלשהו לציבור העצום הזה ש... נמצא במציאות שבה אם הוא לא חזר לשוק העבודה ונפלט ממנו בחלט או בפיטורין, אם אין לך שכר, איך תשלם שכר דירה? אז פיקדון זה אחד מהאפשרויות. פתרון נוסף הוא הקמת באמת קרן סיוע שתאפשר 15% משכר הדירה באיזשהו שיפוי לבעל הדירה. עוד 15% ניתן לדחות את התשלומים ובעל הדירה יוכל לפנות. פריסת השלומים יותר רחבה. פריסת השלומים ל-12 תשלומים. פתרון נוסף זה הנחות בארנונה לאלו שבאמת נפגעו כלכלית בתקופת הקורונה. אבל אז השלטון המרכזי בעצם מתערב בכל מיני... חד משמעית. לשלטון המוניציפלי. הסכמים פרטיים בין אנשים. כן, זה פגיעה בחופש פרט. נכון. אתה יקח לגור בתל אביב או ברחובות. לך תגור בערד או בדימונה. זה לא בעיה של תל אביבים, זה בעיה ששליש מהישראלים נתקלים במצוקה הזאת, נפגשים איתה, כי פשוט הם נפלטו משוק העבודה, ואין להם איך לשלם שכר דירה, זה לא בעיה תל אביבית, וכן, אני מצפה, אני תומך, אני שוק החופשי, אני תומך בחירות ובחופש, אבל אני מכיר את העובדה שאנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שהיא משברית, שאולי מעולם לא נתקלנו בהיסטוריה של מדינת ישראל, ואני מצפה לפתרונות יצירתיים שמצד אחד מכבדים את חופש החוזים ואת ההתקשרות בין בעל הבית לסוחר, מצד שני גם נותנות איזשהו אוויר נשימה, ומאפשרים פתרונות יצירתיים שיאפשרו לשני הצדים להמשיך את ההתקשרות הזאת ביניהם. אגב, רוב החבר'ה שיצאו בעצם לחלט, זה חבר'ה שהם צעירים בגילאים שלנו, והם איבדו את הכל... דובוב, תדע לך שזה הנתח של בין גילאי 20 עד 34, זה הנתח שהכי נפגע תעסוקתית מבחינת הקורונה, ונכון לחודש יוני 80% מגילאי 20 עד 34 לא חזרו לשוק העבודה, כך שבאמת מדובר בצעירים וסטודנטים שנפגעו הכי קשה, ונאלצים לחזור לבית שלהם, ולאפר חוזים, כי אתה יודע, החוזים מאפשרים לך על נקודות יציאה של 1-90 יום. אז זה באמת מצוקה ומשבר שהמדינה מוכרחה להתייחס אליו. עכשיו, אתה מסתכל על זה מהנקודה ממש חברי הכנסת, אתה יודע שמקודם יערה כאן דיברה ואמרה ששואלת כל חברי כנסת על זה. אל תבטרי לו, אבל גם... על מה, יערה? לא, זה בדרך כלל לסיום, אתה יודע, עוד לא הגענו לקורונה. לא לסיום, בסדר, לא הגענו עדיין לקורונה, אבל תסתכל, אפילו אני נמצא גם בחל"ת, כבר תקופה ארוכה,
אבל אין עתיד באופק, אין תקווה כלשהי. אז למה אתה לא אומר, הפתרון היותר פשוט באמת, של להוריד בהוצאות המחיה. אולי לא כל אחד חייב לזכור אז דירה לבד, אולי יש יותר שותפים, יותר... אולי אם אנחנו רוצים שחברי הכנסת יתערבו לנו בהוצאות המחיה, נכון. כי זה, אגב, גם בסחירויות, כי זה יכול ליצור דווקא עליית מחירים, ואנחנו מכירים איך הכלכלה אגב, עובדת. אגב, יש ירידת מחירים בתל אביב, אני יוכל להביא כדוגמה, בסדר, עד כך זה כזה, כי יש ירידת מחירים בתל אביב, כי בעצם הרבה אנשים עברו לחזור לגרו לצל ההורים, לכל מיני מקומות יותר זולים, ואז הסוחרים מבינים שבעצם אין להם, המזכירים הגדולים שלהם. תראה, היום מתפרסם טבלת אחוזי אבטלה בראייה של ה-OECD, וישראל מובילה בצורה רעה, זאת אומרת, אנחנו עם 21 אחוזי אבטלה, זה מעיד משהו על הניהול של המשבר הזה, שיש פה הממשלה, איזושהי בעיה, הממשלה? שיש פה איזושהי בעיה, מי שמנהל את המשבר הזאת זו ממשלת ישראל, ואני חושב שאם אנחנו ב-21 אחוזי אבטלה, עם סליחה שאני אומר את זה, עם עוד... אופק לפנינו, זאת אומרת, שיהיה גידול במספר המובטלים. אנחנו נמצאים פה באיזושהי בעיה, ואנחנו צריכים למצוא פתרונות יצירתיים. אני מצפה מהממשלה שתתמקד בזה, שתתמקד, תיקח כמשימה לאומית להשיב לכמה שיותר אנשים את העבודה שלהם, גם אם זה עכשיו אומר לייצר פרויקטים לאומיים שהמדינה תעסיק אלפי אנשים מטעמה, מוכרחים לתת לאנשים בחזרה את מטה לחמם. האמירה של צחי הנגבי שיצרה גלים ולא בכדי של עוני ורעב זכרת, אני פוגש את זה. זאת אומרת, אני יצאתי עכשיו, כשחזרתי לכנסת, הייתי בשלושה חודשי אבטלה, אני גם הייתי אמור לחזור עם בן זוגי יחד להורים שלנו, כי פשוט אין אפשרות להתקיים במדינת ישראל ללא עבודה. חבר הכנסת להב הרצנו, למה אנחנו כל הזמן רואים את, אני רואה בעיקר יאיר לפיד, יעל, חבר הכנסת יעלון וכו', כל הזמן ההתנגחויות האלה, גם סביב הקורונה, למה לא לבוא ולעבוד ביחד עם הקואליציה, לפתור את המשבר הזה, לתת פתרונות יצירתיים, ולסייע ולהפסיק עם ההתנגחות הפוליטית הזו, ואני שואלת את זה בלי ציניות, ברור. אמיתי לגמרי. ברור. אני חושב שזו שאלה במקום, ואני חושב שדווקא יאיר לפיד מיישם את מה שאת אומרת, יערה, אנחנו תומכים, אני אומר, כי אני מצביע על החוקים. דיברת מול הלימוד ברחובות. אנחנו מצביע, נכון, המצב הוא מאוד מאוד מדיג, אנחנו, אם אנשים לא יהיה להם דרך לפרנס את המשפחה ולהביא לחם על השולחן, תהיה פה הלימוד ברחובות, אין דרך אחרת להסביר את זה, וזה, המצב הוא מאוד מאוד מדיג. מה שאני חושב, וזה מה שגם הקו של יאיר לפיד, ואני חושב שזו קריאת כיוון חשובה, לא רק לאופוזיציה, אלא גם ליצירת אלטרנטיבה, שאנחנו נגבה, רגע, אני אסתובב, כי אני הולך עם הכיסא שמאלה, ראוי ללכת לכיוון הנכון. לא מפתיע שהכיסא יסתובב דווקא לשם. אבל אני חושב שבהקשר הזה, אנחנו מגבים את כל ההחלטות הנכונות והצודקות שממשלת ישראל מביאה. תקחי לדוגמה את העניין של הפיקדון לחיילים שמאפשרים להם למשוך אותו ולא לחכות שנים. הפרעת מאיכוני השב"כ, צריך להגיד. האופוזיציה יפרה מאוד עם איכוני השב"כ. את חושבת שאיכוני השב"כ הם נכונים? מאוד. בוודאי. איזו מדינה דמוקרטית אחרת משתמשת בהם? אני לא לוקחת דוגמאות ממדינות אחרות במשבר קורונה. אני רוצה. צריך להתחיל לקחת דוגמאות אחרות, כי ישראל דווקא לא כל כך מקור להשראה, אנחנו הפכנו להיות ממדינה ירוקה למדינה אדומה. נכון, ובסבב הראשון, אם כבר שאלת אותי, בסבב הראשון התמודדנו עם זה בהצלחה, ואיכוני השב"כ עזרו מאוד מאוד מאוד. אני דווקא יודע מהדיווחים של ועדת חוץ וביטחון שהם עזרו בשלושה חולים בלבד, האיכוני שב"כ המפורסמים הללו, זה הנתונים שיש בידי הכנסת והוצגו בפני חברי הכנסת. היום אין מדינה מערבית דמוקרטית אחת שמשתמשת בשירות הביטחון שלה כדי לעזור או לרגל או לפנות כנגד האזרחים. יש המון המון אלטרנטיבות אזרחיות אחרות, אפליקציות שאפשר להציע לאזרחים להשתמש בהם. נראה לי פתרון, נראה לי זה פתרון אידיאלי שלא פוגע בחירויות הפרט. אפרופו חירויות, החירויות הן לא רק מהצד של המדינה, אלא גם לא רק מהצד של האזרחים, אלא גם מהצד של המדינה. אני רוצה שהשב"כ יעזור במיגור הטרור ולא יפנה בשימושים האלה כנגד אזרחי ישראל. אני מכירה נתונים של מאות אנשים שהאיכוני השב"כ, אני שמעתי אזור ה-800-900 איש, אבל אז אני מכיר אחרת. אוקיי, אבל אנחנו לא נתבקח כרגע על העובדות האלה, אבל תשמע, אני רואה, אני מסתכל על הסדות האופוזיציה. נפתלי בנט הקים קבינט קורונה אזרחי, ובעצם פועל הקים חבר מומחים שלו, ולא פרנסה לא מעניין. איפה יש עתיד תלם בכל הסיפור הזה? איפה הם, האמירה שלהם לגבי מה שקורה? אולי הקים קבינט קורונה בלי שאנחנו יודעים? זה התפקיד של האופוזיציה הרי. התפקיד של האופוזיציה היא בהחלט לאתגר את הממשלה. יאיר לפיד פרסם, אני חושב היום בבוקר או אתמול, תוכנית של 8 שלבים, היא נמצאת באתר האינטרנט של יש עתיד, וגם בפרופילים של כל חברי הכנסת, שמציעה לממשלה תוכנית של 8 צעדים אופרטיביים של איך נכון לנהל את המשבר הזה. אני אומר לכם, בתור צעיר שחי את המשבר הזה ונמצא בקרב חבר'ה צעירים, אנחנו נמצאים במשבר עצום שלדעתי לא חווינו
במקום המדינה, ואני מצפה מהמדינה, מהממשלה, שתפסיק להתעסק בעצמה, ותפסיק להתעסק בלאשר עוד שרים בממשלה, וליצירת עוד ג'ובים, ותתחיל להתמקד בפתרון המשבר, בבעיות השוטפות של אזרחי ישראל, בלהחזיר אנשים לעבודתם. אני אומר, אנחנו שנייה מלפני אלימות ברחובות, וזה נורא. וזה בדיוק מה שבני גנץ עשה, אמר, אני שם כרגע... תפנה את השאלה שלי, כן. כן. כן, מה? השאלה הקבועה שלי תפנה אליו. לא, אני לא רוצה לקחת לך את הנאמבר, קחי. למה האופוזיציה לא באה ואומרת, תחתכו במגזר הציבורי, באנשים שמרוויחים את המשכורות השמנות, בפנסיות התקציביות הגבוהות, אני לא מדברת על אלה שמרוויחים מעט, על אלה שמרוויחים המון. למה האופוזיציה לא נלחמת על הדבר הזה? למה לא מציגה פתרון כזה? אני שואלת, חברי כנסת, גם הקואליציה וגם האופוזיציה, אני מצפה, אופוזיציה בועטת, בואו תיבטאו בנושא הזה. זה חלק מהדברים שצריך לעשות. אני חושב שצריך שכל השחקנים במשק הישראלי צריכים לגלות סולידריות ולתרום לפתרון המשבר, ודאי כאלה שזוכים לפנסיות תקציביות עתירות. אבל שוב, אני לא רוצה לברוח מהאחריות של הממשלה בהקשר הזה. אני חושב שבואי, הממשלה מעבירה חקיקה ומעבירה צעדים, והיא זו שמנהלת את המשבר הזה. הממשלה צריכה עד עכשיו כנראה שהדברים לא עבדו טוב בגל השני. אני מסכים איתך, יש לי ביקורת קשה כלפי הממשלה. אגב, אתמול היינו פה עד 5 לפנות בוקר, כי הממשלה בראשות בנימין נתניהו חושבת שמי שמפריע לניהול המשבר זה חברי הכנסת. אני מפריע, אנחנו מפריעים לנתניהו לנהל את המשבר. כן, כי כל תהליך. דבר לוקח רוב, הרבה זמן. רוב, כשאתה רוצה לסגור מקומות, אתה צריך שתתחיל להיכנס, את כל הוועדות, לעשות הצבעה. בזמן שאנשים בחוץ... דובוב, הפתרון הוא לא למחוק את הכנסת. ולייתר אותה ולהפוך אותה לחותמת גומי. לי מקובל עליי שהכנסת תקבע איזשהו טווח של מרווח פעולה של הממשלה, שבתוכו הממשלה תוכל לקבוע מה שהיא רוצה. זאת אומרת, בנימין נתניהו והממשלה לא צריכים לרוץ לכנסת על כל שינוי תקנה, אבל למחוק את הכנסת כמוסד שמעורב בתהליכי החקיקה שמאשר, אתמול אושר למחוק את הזכות של הכנסת לקבוע מהו אישום פלילי. הממשלה יכולה לקבוע שמעשה מסוים הוא עניין פלילי, בלי אישום הכנסת. בעניין הקורונה, זה בחוק הקורונה. אתה לא יכול לנתק שום דבר בעניין הקורונה. כל דבר שאנחנו עושים, כל מהלך חיינו בתקופה הנוכחית הוא סביב הקורונה. אין שום פעולה שאתה עושה במרחב הציבורי, האישי, הפרטי, אני לא מעריך שזה מדובר על רצח, אלא דברים שפליליים שקשורים לקורונה. שוב, אני לא סומך, אני מתקשה לסמוך על הממשלה, כמי שיערה אמרה, היא לא מקבלת ציונים טובים סביב ניהול המשבר בגל. אבל אני אגיד לך, יש סיבות, למשל, ראש הממשלה נתניהו, למשל, ביום חמישי רצה להעביר איזה שהם נהלים, התכנס קבינט הקורונה, עברו הדברים בקבינט הקורונה, ואז אמרו לו שצריך לכנס את הממשלה. אוקיי, כינס את הממשלה, ואז אמרו לו, רגע, היום יום חמישי, חכה, ראשון, שני, שזה יעבור בכנסת. אני מבינה את הטיעון שהתהליך הבירוקרטיה הזאת מקשה על ניהול מיידי של משבר שאנחנו עוד לא יודעים איך מתמודדים אותו. שצריך להגיב אליו במיידי. כי זה פעם ראשונה בהיסטוריה. אז אני חושב, אני מסכים איתך שדרושים צעדים מיידיים. יחד עם זאת, אני מזכיר שיושבת ראש ועדת הקורונה, היא מטעם מפלגת הליכוד, חברת כנסת חריפה, ראותה ומרשימה, שמכנסת ועדת הקורונה על בסיס יומי, ואני משוכנע שכל צעד נדרש יאושר בוועדת הקורונה. אי אפשר למחוק את התפקיד של הפרלמנט, את התפקיד של הכנסת, בתהליך קבלת ההחלטות. זה רצון העם, אנחנו מייצגים את העם. יש לקואליציה הזאת רוב מוחלט של 70 וכמה חברי כנסת. אני רוצה להגיד משהו. ולפיכך, אני מציע שהכנסת תקבע טווח פעולה, שבתוך הטווח הזה יש חופש פעולה מלא לממשלה להחליט מה היא רוצה, ועל זה אנחנו נעשה פיקוח פרלמנטרי. מה שקרה פה אתמול, מחיקת תפקידה של הכנסת והצמצום, נטלו מחברי הכנסת את הסמכויות להשתתף בתהליך של ניהול המשבר הזה. ואני אומר, לא לחברי האופוזיציה, אני שואל את חברי הליכוד, את חברי כחול לבן, את ש"ס, את יהדות התורה, את דרך ארץ, איך אתם מוכנים לקבל את הצמצום הזה בשיקול הדעת שלכם, בסמכויות שלכם. אתם נבחרתם לכנסת בדיוק בשביל הדברים הללו. איך אתם מוכנים שהשיח על מצב החירום שמעצב את החיים שלנו ואת איך הדברים יראו במדינת ישראל, איך אתם יכולים לקבל את רדידות השיח הזה? אבל רגע, דיברת על רצון העם של האחרונה, נכון? כן, של האחרונה. של האחרונה, דיברתם על רצון... כן, אז זה... אנחנו צריכים לצאת מתי שלו פרסומון גם. אבל דיברת על רצון העם, הרי שכסף מייצג את רצון העם, ישבה מקודם בדיוק אותו כיסא, חבר כנסת פלוסקוב, שאמרה, רצון העם כל כך לחץ עלינו, שפתח, נעצו לפתוח בלית ברירה את המשק, ורצון העם הביא אותנו למצב של הגל השני, בסגירה אחרת. זאת אומרת, מסתבר שהעם אולי לא תמיד חשוף לכל נתונים. אתה מבין אתה בדיוק מחזק את הדברים שלי. בגלל שהעם עסוק בלחיות את חייו, והוא בצדק. אני לא מצפה שהאזרחים ישרוד את חייו כרגע. ישרוד את חייו,
בתקווה גם יחלום וירדוף אחרי החלומות שלו, אבל אני לא מצפה מכל אזרחי ישראל להיות בקיאים בכל הנתונים, ולפיכך יש 120 נבחרי ציבור שמייצגים את רצון העם ואמורים להיות בקיאים ולהתעמק בנתונים ועל בסיסם מקבל החלטות. לא מקובל עליי שממשלת ישראל תמחק את 120 הנבחרים, תקבל את ההחלטות בפני עצמה, ועוד אחרי ש... אתה יודע, כשמשחררים את הסוסים, אחרי שבוע יגידו להם, בואו, בואו, תחזרו. אני לא מכיר סוסים שחזרו אחרי ששחררו אותם. ולפיכך אני אומר, לא ייתכן, אני לא סומך על ממשלת... בכנסת הרצנו כרגע ישבע את העם לסוסים. לא את העם לסוסים, את התקנות, את ההחלטות ואת הצווים שהממשלה תחוקק, אי אפשר להשיב אותם, ואני לא סומך על הממשלה בגלל, בדיוק בגלל הכישלון המהדהד של הממשלה בטיפול בקורונה הכלכלי והבריאותי, ולפיכך אני מצפה שהכנסת תשיב לידי את הסמכויות שאמורות להיות בידי חברי הכנסת, ונוכל לעשות פיקוח ראוי על החלטות הממשלה כדי שהדברים יגיעו למקום הנכון. תודה רבה, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, יש עתיד תלם, פעם ראשונה בזמן כנסת. כן, שיהיה חמול מצרה, ואולי תבוא כבר קבוע. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. קודם כל אני רוצה, הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו, תכף דיווח נוסף שלך. אני, פתחנו עם דברים שהשרה מירי רגב, אירוע של חניכת מחלף, ואי הקפדה... אשקלון מזרח. נכון, אי הקפדה על הנחיות שם. היא מעלה בשעה האחרונה ציוץ וסרטון. אני מצפה מכל נבחר ציבור שיעמוד על כך שכל אחד ואחת מאיתנו ישמרו על הנחיות משרד הבריאות. הבוקר הגעתי לאירוע חשוב בו חנכנו מחלף חדש לעיר אשקלון. במהלך האירוע הערתי על כך שלא יקפידו על הנחיות משרד הבריאות במלואן. המשיך להקפיד ולוודא שבירועים לרבות חברות ממשלתיות ישמרו על ההנחיות. נלחם ביחד במגפת הקורונה וכו' וכו', נשמע להוראות, אז צריך להגיד. מודה ועוזב. בסדר, ועדיין, תשמע, יש הצטברות. יש הצטברות של דברים. גם הנגבי, גם התפקוד של השר קץ, גם השרה מירי רגב. לא טוב מה שקורה בה, עם שרי הליכוד לאחרונה, וצריך להגיד את הדברים האלה. אני חושב שבכללי לא צריך שכל נבחר ציבור, לא משנה, קואליציה, אופוזיציה, שר, חברי כנסת, פשוט צריך להבין שרוב הציבור נושא אליו את העיניים, והם רואים, והציבור לא מטומטם, והציבור לא רוצה לשלם בעיקר, ולהסתכל עליהם ולהבין ש... הקפידו על קלה כבחמורה. נכון. יש לך ספק? אין ספק. טוב, אנחנו לקראת סיום, הלל דיווח שלך התפתחויות, יש הדבקה ברעננה, בהרצליה, בוא תעדכן אותנו. כן, אז באמת יש הדבקה ברעננה כרגע שקורית, אנחנו מדברים על 37 לפחות תלמידים שנדבקו בנשף מחתרתי, פיראטי, תרצו לקרוא לזה, שקרה באמת בעיר, באחד מבתי הספר התיכונים, כרגע אסור לחשוף את שמו. 37 נדבקים כרגע, זה התחיל בבודדים, והמכפלות פשוט קופצות. אירוע נוסף של סיום... נגיד, בני משפחה, זאת אומרת, זה יימשך הדבר הזה? אז תכף אני אפרט על זה, רק נגיד שיש עוד אירוע מקביל אליו, בהרצליה, גם אזור השרון, מסיבת סיום של כיתות ט', שוב פעם, בניגוד להנחיות שבעצם קורית, וכרגע אנחנו מדברים על 15 נדבקים, גם ברעננה זה התחיל באזור ה-10-15, וקפץ לכמעט 40. אז באמת, כמו שאת אומרת, מעבר לחומרה שהדבר הזה קורה בניגוד להנחיות, ולפעמים מה שאנחנו ככה שומעים בחצי אוזן, בידיעת הבית ספר, מבלי אישור של הבית ספר, כל מיני התחכמויות כאלה, שההורים כמובן ידעו. מה שבאמת הביא לגל השני, זה שיולי אלדלשטיין, נרצה או לא נרצה, זאת עובדה, אמר בשבוע חם, תורידו את המסכות מהילדים, הרגיש שהקורונה כבר מאחרינו, הילדים התלוננו שחם להם מסכה לפנים, במקום להגיד להם, תשבו במסגן ואל תצאו החוצה, אמר שיורידו מסכות. רצון העם. רצון העם. צריך להגיד, הייתה גם, היה רעש תקשורתי, והיה כל מיני פרופסור לסק כאלה שהופיעו בכל מקום, והיה גם חברי כנסת, וצריך להגיד גם על בנט, שהקים עכשיו את הקבינט האזרחי, שגם הוא יצא החוצה ואמר, צריך לשחרר, צריך לשחרר. לא רק הוא, נוספים. גם הממשלה שלנו התקפלה כנראה מהר מדי. יש המון אשמים במשבר הזה, כלומר, זה לא... אבל, אתה יודע, שר הבריאות הוא בפיקוד, וראש הממשלה הוא בפיקוד, אבל היה לחץ מאוד מאוד גדול מהתקשורת, מנבחרי הציבור ומהציבור. נכון, נכון, ובאמת נפתלי בנט, אם אני לא טועה, ב-15 למאי התבטא כאחד שאמר, יש לפתוח עכשיו את הכל. הוא בא באמת מההיבט הכלכלי הזה, ובאמת צוטט בדברים האלה. ואף אני זוכר גם מהאמירה כזאת. אז מעבר לכך, חשוב להבין שכמו שטיפלנו באחריות יתרה בגל הראשון, לא אנחנו, הממשלה, עשו בדיוק את כל הטעויות האפשריות לקראת הגל השני. הייתה תחושה ומכבש לחצי מאוד גדול של בעלי עסקים,
תנו לנו, תשחררו, הכל בסדר, אין קורונה, ואנחנו באמת קיבלנו את זה בצורה כפולה ומכופלת. כרגע אני חושב שצריך להשאיר את המסקנות ואת הביקורות לוועדת חקירה שתקום לכשתהיה, ואת הביקורת צריך על מהלכים, ללא ספק, את המהלכים צריכים, ואת הביקורת על דברים ספציפית שממש מתרחשים ביום-יום, איך עוצרים את המגפה, זה ממש לא צחוק. כי כמו שיערה אמרה, אותם ילדים מספיק שהדביקו שניים, שלושה בני משפחה, שהלכו לעבודה, שהדביקו עוד שניים, שלושה, ויהיה מוקד התפרצות בשרון. האם יהיה שם סגר? אני לא בטוח. ושוב נגיד, המסיבה הזאת, בית הספר לא רצה, זאת אומרת... שתי מסיבות. כן, ברעננה אני יודעת ספציפית שלא רצו לקיים את המסיבה, בית ספר אסר על קיום המסיבה, והם עשו את זה באופן פיראטי על דעת. אבל אני, כמו אגב, איפה ההורים? אז זה מה שאני אומר. בעצם זה היה בידיעת הבית ספר, לא באישור הבית ספר. זה מין התחכמות כזאת שלפעמים הצוות החינוכי, אני גם מכיר אותה בעבר, הייתי איש חינוך, אומר, אין לנו כוח להתמודד עם הדבר הזה, אבל אנחנו לא נלחם, שלא יכעסו עלינו, שלא פה. צריך לפעמים להעלים עין. גרוע ביותר, ובסופו של דבר, החוסר האחריות הזאת יכולה לעלות בשלום הציבור, ובטח בבריאותו. נראה שהציבור גם צריך להבין שהאחריות נמצאת הרבה הרבה אצלו, כי אנחנו נמצאים במצב שהוא באמת כל כך קטסטרופלי, ושכל אחד שעושה טעות יכול לגרור כל כך הרבה טעויות אחרות, ואני חושב שהרבה פעמים הציבור לא מבין עד כמה הוא נושא עיניו למנהיגים וכו', אבל בואו, כשכל אחד ייקח גם אחריות על עצמו, הסתכלו מאחורינו אפילו, בשעתיים האחרונות עברו פה, אולי 10 אנשים מאחורינו, מסדרון שבדרך כלל כל כך חמוס וכל כך ראש הממשלה פה לא רחוק, וזה מסדרון שעוברים דרכו, ורק אפשר לראות גם הכנסת בעצמה נותן חוקים מאוד נוקשים למה שקורה פה. כל חבר כנסת מותר להכניס רק 4 אנשים ביום, אין הזמנות לסיעות, ארוחות הצהריים אוכלים נראה לי בתי השירותים, כל אחד בנפרד נראה לי, וכן, אז... אם כל אחד ייקח את החוט על עצמו, נראה לי שזה... מוקדי יוכל... ההתפרצות האחרונים זה מסיבות, אירועים, מועדוני לילה, ואת זה צריך להגיד. לא שמענו על מוקד התפרצות באיזושהי חברה מסוימת, באיזה מקום עבודה מסוים, ששם אנשים באמת נוהגים להקפיד על הנהלים. אז מי שכל כך התגעגע לכיף ובילויים, עכשיו שלוקחים אותו, עכשיו שלוקחים את זה ממנו, כן. לא בטוח כמה הוא יכול להתמודד. אנחנו יכולים להתמודד בלי בילויים, העיקר נכון? הבריאות והכלכלה. נכון, נכון. אני רק יוסיף, יש פה חבלול מאחורינו, תשימו לב במהלך השידורים. מי שמאחורי החבלול הזה תמיד נמצא עם מסכה, נכון. יש פה הקפדה יתרה בכנסת, כמו הצלם והמפיקה היקרה שלנו. נכון, נכון, כולם עם מסכה. אני רוצה עוד איזה משפט, כי דיברנו עם חבר הכנסת להב הרצנו על הסיפור על חוק הקורונה, וגם הוא מתנגד לעקרוני שבק. שני הדברים האלה שכנראה, ככל כן. הנראה, אם היו ממשיכים, היו מונים הרבה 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 הדבקות. חד וחלק. האופוזיציה התנגדה, שמענו את דעתו. כן. אבל כנראה שכאן תמון העניין, במיוחד הסיפור הזה עם הבירוקרטיה, ראש הממשלה נתניהו אמר, גם בשבוע שעבר שהוא נשא דבריו, לציבור הוא אמר, יש קושי גדול, גם יועצים משפטיים וגם הכנסת, מקשה על קבלת החלטות, אנחנו צריכים לקצר את זמני קבלת ההחלטות, ולכן החוק הזה עבר עם כל ההתנגדות של האופוזיציה. נכון, אז אתמול באמת שוחחנו על כך עם חבר הכנסת אבי דיכטר, שהיה ראש השב"כ לשעבר, והסביר את החשיבות בחוק איכוני השב"כ. החלפתי כמה מילים עם חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, וגם פה בשידור צפיתי בריאיון. אני פחות מסכים איתו. אני חושב שבסופו של דבר, ועל זה גם הוא הסכים, שהדברים שהממשלה תרצה לעשות יעברו, מה לעשות, יש רוב גדול מאוד בקואליציה. העניין הוא זה הזמן. לפעמים עקב נתון מסוים, למשל כמו שעכשיו קיבלנו כן. בשרון, צריך להחליט סגר על רעננה עכשיו. טוב. אי אפשר להתמהמה עם זה. חברים, הגענו לסיום השידור הזה כאן ממשכן הכנסת בירושלים. תודה שצפיתם. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. שימה. יונתן דובוב, תודה רבה. שעתיים בילינו ביחד. תודה רבה. תודה. אחרינו כמובן כל העם, לאחר מכן ריקלין ושוט, הערב עם שרה בק, לאחר מכן מהדורת החדשות, יישארו עמנו בערוץ 20 בערב הזה.